Bien, salam, salam, boker tov. Boker tov. Ma shlomchem, hakol beseder. Yofi. כן, אז קודם כל יש מתכון למבחן כבר, אם אתם מעוניינים. מאוד. כן, אז בינתיים עוד פעם, זה הכל יכול להשתנות עוד פעם, בגלל שהכל... הכל יכול להשתנות, כן, אבל התכנית הוא כזאת, זה מה שסוכם בינתיים. שיהיה מבחן בשתי שלבים, אחד בכתב, אחד בעל פה. עכשיו, בכתב, זה כמו כל השורה בכתב, יהיה מבחן מקוון אמריקאי, בוחן אמריקאי. עכשיו, זה יהיה שלב הראשון. עכשיו, בבוחן אמריקאי אתם תקבלו ציונים שם. עכשיו, אחרי בוחן אמריקאי, מי שקיבל מעל 60, עכשיו ככה יהיה. מי שקיבל מעל 80, אז אותו אנחנו נבחן גם ב-LP. מי שקיבל מעל 80, הוא גם צריך לעבור מבחן ב-LP. ומי שקיבל פחות בין 80 ל-60, אז אותו אנחנו לא ניגע, הוא יקבל את הציון שלו. זה עוד פעם, זה התוכנית בינתיים, אני לא יודע מה אם זה באמת יהיה ככה, אבל זה מה שאמרים, ואני רציתי להגיד לכם בשביל לשמוע. זה יהיה בוחן מקוון, מבחן מקוון, מבחן אמריקאי. יהיה שם מבחן קצר של לשעה אחת, איזה חמש שאלות, משהו כזה. או פחות, לא יודע, ארבע-חמש שאלות, לא יודע. כן, שאלות לא קשות, שאלות בלי חישוב ארוך. עכשיו, שאלות זה יהיה שעה. אחר כך, מי שקיבל מעל... זה נשמע קצת מדי. אה? כמה שאלות? זה נשמע קצת מדי זמן, זה כאילו הרבה פעמים קורה במבחני זמן. לא, אנחנו נכוון ככה שזה יהיה מספיק, אל תדאגו. זה לא יהיה בעיה. זה לא יהיה בעיה, אז מה אנחנו נכוון ככה שזה יהיה מספיק? כן, אני אומר, אם אפשר להציף את זה כבר מעכשיו, כי לפעמים חושבים שאנחנו מורים, ואז נותנים לך מלא ש... לא, אל תדע, כן, בזה לא יהיה, עשינו כזה דבר שנה שעברה, אין בעיה בזה, לא אף אחד... בסדר גמור, תודה. אז אחר כך, מי שקיבל מעל 80, הוא צריך לעבור גם מבחן ב-LP. מי שקיבל מעל 80, הוא יצטרך לעבור גם... המבחן ב-LP יהיה באותו יום, או שהוא יהיה כאילו שבוע אחר? זהו, לא שבוע. המבחן ב-LP יהיה תוך 48 שעות אחרי המבחן. אבל יש לנו שם מבחן אחר, מבחנים אחרים כבר. אבל לא בתוך 48 שעות אחרי המבחן. יש יום אחרי ויום אחרי. יש יום אחרי. טוב, בסדר, אז מי שיש לו מבחן, אני אשלח לכם הזמנות, לפי אותיות, שאתם לא תחכו הרבה זמן בתואר, כן? נשלח לכם הזמנות. עכשיו, למי שיש לו מבחן בזמן הזה, אז אנחנו נסדר ככה שזה לא יהיה בזמן מבחן. רגע, אלכסנדר, תחזור, מי שקיבל מעל 90 גם עושה את הבוחן ב-LP? מעל 80, מי שיקבל מעל 80 הוא יצטרך לעשות מבחן ב-LP. אמרת משהו על 90, לא אותו דבר? כאילו שניהם גם מעל 90 עושים? מי שמ-80 עד 100 יצטרך לעשות מבחן ב-LP. סבבה, סבבה. אלכסנדר, המבחן ב-LP זה כאילו להגן על המבחן. במודל או שזה כאילו... כן, בסתום הזה יהיה כדי להגן, אבל במבחן הזה יכלו להריד לכם ניקוד לניקוד. אם לא תוכלו להגן לשום שאלה, תקבלו אפס. השאלה אבל זה כאילו נצטרך לפתור אותם תרגילים שהיה לנו במבחן בכתב, או שהיה לנו מבחן... לא, בדיוק לא התרגילים שהיה לכם במבחן. השאלות יהיו שאלות אחרות. כאילו, אבל באיזה סגנון של כאילו להראות... תיאורטי או שזה... אותו סוג של שאלות כמו שהיה לכם במבחן. אותו סוג של שאלות שיש במבחנים. אותו סוג, כאילו, רק לפתור תרגיל אחר. כן, בדיוק. לא משהו אחר לגמרי, כן? אותו סוג של שאלות, רק זה גם לא יהיה לפתור בדרך כלל. בדרך כלל זה לא לפתור, בדרך כלל ייתנו לכם שאלה ואתם תצטרכו להגיד מה צריך לעשות כדי לפתור. כן. והמבחן ב-LP יכול רק להוריד או שהוא יכול גם להוסיף לניקוד? לא, יכול רק להוריד, לא יכול להוסיף. זה לא מבחן כזה ש... איך אנחנו יכולים לעשות לך ב-LP?
איך אפשר לענות בעל פה? הרי אתה צריך לשבת לכתוב. לא, זה לא בעיה. מי שיודע, מי שיודע חומר, הוא יכול לענות בעל פה. בכלל לא בעיה. אנחנו לא יושבים שם ומחפשים בעיות לסטודנטים. אנחנו מחפשים התשובות נכונות. אלכסנדר? הוא עונה, השאלים שלה, מה צריך פה לעשות? איזה... איך פותרים את המשוואה כזאת? מה יהיה אגף הימין הזה? אם הסטודנט עונה כמו שצריך, אז זהו. אלכסנדר? כן. למה המבחן בעל פה יכול רק להוריד? למה הוא יכול להוריד? בגלל שאנחנו לא... המבחן בעל פה מאוד קשה לתת שם ציון על המבחן בעל פה. זה המבחן בעל פה, כדי לתת ציון צריך לבחון הרבה זמן. צריך לשבת עם סטודנט אחד שעה כדי להגיד ציון, כן? מה שכן אפשר להבין ממבחן הזה, אם הסטודנט איתיק או לא איתיק. אם סטודנט לא יודע לענות על שום דבר, אז הוא איתיק. שמונים זה התקרה. אבל זה אמריקאי, לא בהכרח שהוא איתיק. בסופו של דבר אתה יכול לבחור... כן, בדיוק, בשביל זה אנחנו עושים אמריקאי, כדי לחסום כל האפשרות שהוא איתיק. ואחר כך עושים מבחן בעל פה, כדי לדעת אם מישהו יושב לידו. לא, אבל אם שאלה אחת... אני יכול לנחש גם נכונה. כן, שאלה אחת ניחשת. מה אני עושה אם אחרי זה... לא הבנתי, מה אתם רוצים עם השאלה אחד ניחשת? יכול להיות שניחשתי ולא התעקתי דווקא, היה שאלה שלא ידעתי. בסדר, ניחשת לנו. מה ההבדל? מה ההבדל? שזה לא העתקה, ואז אי אפשר להוריד לי, כי בסוף הדבר נתתם אמריקאי. ואם נתתם אמריקאי... אם אתה לא יודע על טיון שמגיע לך, אתה לא... הם לא נתנים לך אותו. זה הכלל. מי שאתה יודע, אני מקבל. אנחנו פה לא נתנו... לא נמצא שם בדיונים של בית משפטי. מי שלא יודע, לא מקבל. זה כלל. אין עוד פה כמו בחרות. וכמה מבחן בעל פה כזה? כי יש אנשים ש... כמה מבחן כזה בעל פה יכול להוריד? עד אפס. תוכל להגיע עד אפס, עד נכשל. לא, אתם אפס, אתם נכשל. זה ממש עצות, כי יש אנשים שבאמת... אני, יכול להיות שאני בלחץ עכשיו, ולא... אל תדאג, אני כסמאביר מבחנים בעל פה, כולם מרגישים מאוד בנוח. ואם אתה תהיה בנחץ, אני יודע להציע אותך ממחר. בנחץ נכתוב בכתב. כאילו, אנחנו לא מקבלים ניקוד על זה שאנחנו כותבים ומראים לך דרך. אם הבעל פה זה מה שדווקא נותן לך כחיסרון. מה אתה אומר, לא הבנתי. זה כמו שאתה עכשיו על השאלות האמריקאיות, אתה לא מקבל ניקוד על דרך ועל איך שפתרת. אתה מקבל את התשובה הסופית, ואז אתה בוחן אותי בעל פה, ויכול להיות שזה החיסרון שלי, כי אתה לא יכול לראות את הדרך שאני פותרת. כן, אני לא... בדיוק, ככה אני מגלה, באמת. ככה אני מגלה... אבל לצורך העניין, אני לא יודע איך קוראים לחוק, כאילו שזה חוק אוילר, או לא יודע, משהו כזה. אל תדאג, אף אחד לא... זה לא, אתם לא מבינים עד איזה מצבים אני מגיע. אני מגיע, אני מציע לסטודנט, אם הוא לא יודע לדבר, אני אומר לו, תכתוב. אם הוא לא יודע לכתוב, אז אני אומר לו, תגיד לי את הדרך. אם הוא לא יודע... בקיצור, אל תדאגו, זה לא שאנחנו יושבים פה, טוב, אתה לא אמרת מילה לגרנץ, שטורם להוביל, אז אני מליד לך הכל. זה לא המצב. אלכסנדר, למה לא פשוט לסרוק את המחברת שאתה פותר עליה את המבחן וזהו? אף אחד לא יתעסק עם זה. אין לנו פה מיליון אנשים שיסתכלו במחברת, יסתכלו שם, יסתכלו פה. זה עוד פעם, זה לסרוק מחברת. לסרוק מחברת זה בעיה כפולה ומקופלת. בן אדם סורק מחברת, מפיס את בין כל החברים, כולם מגיעים עם אותו מחברת. אבל אז היא עתקה, אבל אם כבר מגיעים אותה הרבה, אתה יודע להגיד של מי העתיק. אה? אבל אם אתה יודע ש... כן, הוא אומר שאין כוח אדם לעבור על כל זה. כן, זה כבר, זה לא... אנחנו לא פעם... אני לא... במיוחד אני לא פעם ראשונה עושה את המבחנים האלה. כל הבעיות שמה... לסרוק מחברת זה כבר אתה נכנס לכל הבעיות. טוב, בסדר. אני נתתי לכם מתכונת, אם יש לכם איזה עוד, תחשבו על המתכונת הזה, אם יש לכם איזה עוד שאלה, תגידו לי, אני אחשוב על זה. בשביל זה אני נתתי, אמרתי לכם עכשיו. עכשיו, אם זה פה, לא פה, זה לא המצב. זה הדרך שאנחנו הגענו ליחידה האפשרי להגיע לציון מוצדק, כן? לציון מוצדק, ולא רואה דרך אחרת נורמלי. אלכסנדר? כן. זה נכון לשני המועדים המצב הזה? כנראה, כן. אוקיי. כמה זמן זה? אם פתאום יאשרו מבחן פרונטלי, אז נעשה מבחן פרונטלי. מבחן פרונטלי הרבה יותר קל, הרבה יותר בריא, אבל במצב כזה שאי אפשר, אז אנחנו נעשה במצב הזה. טוב, אז עוד פעם. אלכסנדר? כן.
עוד שאלה קטנה. יאללה, בואו נתקדם, חבר'ה. בסדר שאני אתקדם, חכה רגע. והציון שאני אקבל, זה כולל המבדקים כאילו, השכם שזה, או רק ציון במבחן מעל 80? ציון שאתה מתקבל במבחן זה ציון שאתה מקבל במבחן, במבדקים אתה מקבל במבדקים, זה נזן בשתי שורות שונות, וזה לא קשור אחד לשני. אין שום. תודה, הבנתי. הציון סופי זה יהיה מורכב מנוסחה שיש שם. טוב, חבר'ה, מצוין. אז זה אני סיפרתי לכם. בואו נמשיך. אז עכשיו, אנחנו סיימנו בשיעור הקודם משורות ליניאריות, מסדר ראשון. סליחה, סיימנו משורות מסדר ראשון, והיום אנחנו מתחילים משורות מסדר שני. ופה יש גישה אחרת לגמרי לפתרון של משורות האלה. זו גישה שלא בעצם גישה טבעי, כמו שאנחנו פיתחנו כל הגישות שהיו לנו עד עכשיו, על ידי פעולות יחסית פשוטות וברורות, איך אנחנו פותרים משורות. הגישה שאני אספר אותה עכשיו, זו גישה שהייתה כנראה בפיתוח הרבה זמן, זה אנשים פיתחו כל מיני חלקים, כל מיני מחקרים במתמטיקה, ואחר כך חיברו את כל המחקרים האלה והגיעו לדרך מאוד מסודרת, ולפתור משורות מסדר שני, שבדרך הזאת משתמשים הרבה מאוד, ובמיוחד בהנדסה זה הדרכים העיקריים. ולמה אני אספר לכם כל זה? בגלל שאתם תדעו שעכשיו כל שאתם תשמעו, שיראה לכם בפעם ראשונה כמשהו ארוך מאוד ולא ברור, בסוף כשקודם כל זה יהיה ברור אחרי כמה תרגילים שאנחנו נעשה, היום ועוד אחרי שבוע, ואחרי כל הדברים אני אשתדל לכם להסביר מה עומד אחרי כל הפעולה ופעולה שאנחנו נעשה שם, בסדר? אבל אם מישהו אומר שיחשוב שזה, מה זה קשה כזה ואני לא מבין, זה לא בגלל שזה, אתה לא מבין בגלל שלא הקשבת אותו, בגלל שזה יכול להיות שהדרך ירוקה פה. אז משוואות מסדר שני, ומשוואה ראשונה זה משוואת חום. אז משוואת חום זה משוואה שנראית ככה, נגזרת מסדר ראשון לפי ה-T, שווה ל-A בריבוע, ש-A זה קבוע, כפול נגזרת שנייה לפי ה-X, לפי ה-X, כן. עכשיו פה U תלוי ב-T ו-X. בנגזרת זה T, נכון? זה לא Z. זה T, כן, שני רגע. אוקיי. כן. אז עכשיו המשוואה הזאת במתכון שאנחנו נפתור אותה, אנחנו תמיד נקבל עם התנאים. התנאי הראשון זה יהיה תנאי התחלה, ותנאים אחרים זה יהיה תנאי שפה. אז אנחנו תמיד נקבל משוואה עם התנאים האלה, וכך אנחנו נפתור אותה. אז זה תנאי התחלה. תמיד עם אפסים? כן. וזה תנאי שפה. תמיד עם אפסים. יופי. עכשיו אני רוצה להגיד לכם מה המשוואה הזאת מתארת. אבל שמעתם שזה משוואת חום? כנראה זה מתאר חום. אז כן, המשוואת חום, מה היא מתארת? אז פה יש שתי קרדינטות, X ו-T. עכשיו, X זה קרדינטה ו-T זה זמן. בדרך כלל, T זה זמן בגלל שזה time, כן? עכשיו, ו-U זה הטמפרטורה. U זה טמפרטורה. אז בעצם, המשוואה הזאת מתעסקת עם הגוף חד-מימדי. מה פירוש חד-מימדי? שיש לו רק קרדינטה 1X. אז גוף חד-מימדי, אפשר לחשוב על החוט חשמל, או על איזשהו חוט, כן? עכשיו, אז מה נתון פה לנו במשוואה הזאת? נתון לנו שבזמן אפס, כוונה בהתחלה, הטמפרטורה, U זה טמפרטורה, של הגוף היה FX. עכשיו נניח FX זה פונקציה כזאת, איכשהו, זה FX זה פונקציה שמציירת לנו טמפרטורה של הגוף בהתחלה. עכשיו,
התנאי הראשון, תנאי ההתחלה, זה נותן לנו טמפרטורה גוף בהתחלת התהליך. עכשיו, תנאי שני, תנאי שפם, שתי תנאים האלה, הם אומרים לי שבקצה אחד, בקצה כאשר X שווה ל-0, ובקצה שני, כאשר X שווה ל-L, זה בעצם קצוות של החוט שלנו, הטמפרטורה של הגוף בקצוות האלה שווה ל-0, לאורך של כל הזמן, בשביל כל ה-T, כן? בשביל כל ה-T זה אומר שבשביל כל הזמן הטמפרטורה שם שווה ל-0. מבחינתנו זה אומר שיש שם איזשהו מזגנים או איזשהו מקררים שהם מחזיקים טמפרטורה שווה ל-0. עכשיו, השאלה, הפתרון של בעיה, פתרון של משוואת חום הזאת, ייתן לנו מה יקרה עם טמפרטורה, מה יקרה עם טמפרטורה של הגוף לאורך של כל הזמן בכל הנקודה. כמובן, אם אנחנו נרצה לדעת טמפרטורה של נקודה, לא יודע, X1 אחרי 10 שעות, אז מפתרון של משוואה הזאת אנחנו נוכל להציב X1 במקום X ו-T שווה ל-10 שעות, ואז אנחנו נקבל מספר שהוא מתאר לנו טמפרטורה בנקודה הזאת אחרי 10 שעות. אז זה מה שנתן לנו פתרון של משוואה פה. עכשיו, אתם מבינים שהשאלות כאלה זה שאלות מאוד נחוצות, בכל מקום יש מצבים שאנחנו צריכים לדעת מה הטמפרטורה של הגוף, אם נגיד אנחנו לא יכולים למדוד, כמו לדוגמה יש מעבד של המחשב ששם חשוב לדעת מה הטמפרטורה כל הזמן כדי שהוא לא יישרף, או גם יש כל מיני מכונות, יש כל מיני רפואה משתמשים, מחממים גוף, מחממים שם, מחממים פה, ולא תמיד אפשר למדוד מה הטמפרטורה בכל מקום, אז בשביל זה משתמשים במשוואת חום כדי לדעת מה הטמפרטורה בכל נקודה בכל הזמן. כן, וגם לא לפעמים אי אפשר למדוד, גם לפעמים רצים לדעת בעתיד מה יקרה, כן? הרבה פעמים רצים לדעת בעתיד מה יהיה עם טמפרטורה. אז גם פה אנחנו צריכים לדעת לפתור משוואה הזאת. פה אנחנו לקחנו מקרה הכי פשוט, שיש רק קרדינט אחד, אבל בגדול לוקחים מקרים עם שתי קרדינטות, שלוש קרדינטות. יופי, אז עכשיו זה הבעיה. אלכסנדר, הציר האופקי זה ציר ה-X, נכון? כן, זה X. אז למה, אז איפה בא לידי ביטוי ה-T כאילו? ה-T פה בציור הזה לא נמצא, T זה הזמן שבעצם עושה מציור הזה עושה סרטון. כן, עם הזמן... שוב, לא הבנתי? ה-T זה לא נמצא על הציור הזה. הקרדינט ה-T לא נמצאת בציור הזה. הקרדינט ה-T זה הזמן שאם היה אפשר לעשות מציור הזה סרטון, שהציור הזה משתנה עם הזמן, אז T זה עושה מציור הזה סרטון, כן? אוקיי, קצב שלושים. משתנה את הציור. הבנתי, בסדר. אז מה זה X? כאילו, מה ההגדרה של X? X זה לא T? זה קרדינטה של קרדינטה של הגוף, כן? אם זה חוט, אז X זה התחלה, מרחק בין התחלה לנקודה מסוימת. בסדר? עכשיו, ה-A זה מגיע מחומר של הגוף. כוונה, בכל הגוף, בגופים שונים, ההתפזרות של טמפרטורה היא שונה. נגיד בברזל זה מתפזר יותר מהר, מ-S זה מתפזר יותר לאט, אז בגלל זה ה-A זה תלוי בחומר שעשו ממנו את הגוף. יופי. אז זה הבעיה. כן. אנחנו מגדירים תמיד שב-T0 גם X שווה ל-0? או שלא בכך? ב-T שווה ל-0? לא, עוד פעם, T ו-X הם לא תלויים אחד בשני. כן, T סבא. T זה קרדינטה, בעיות שלנו. אה? כן, אין בעיה, בעיות שלנו, אבל יכול להיות שב-T0 אני מתחיל מ-X שווה 8? עוד פעם, תסתכל, X שווה 8 נניח נמצא כאן. אוקיי, אם אני מתחיל למדוד מפה, אז סבבה, אין בעיה. זה הנקודה שאתה מדד חום. אצלנו נתון פה בכל הנקודות, ב-8, גם ב-9, גם בין 0 ל-F. אז ב-T שווה ל-0, החום בהתחלה מוגדר בכל הנקודות. ואחר כך גם ב-T שווה 0.5, גם החום מוגדר בכל הנקודות. זה מה שאנחנו צריכים למצוא.
רק מה שנתון זה, ב-T שווה ל-0, נתון לנו חום בכל הנקודות כבר. מה שאנחנו לא יודעים, מה יהיה עם חום בכל הנקודות כאשר T משתנה. בסדר? הבנתי מה אתה אומר. מצוין. מצוין. אז... כן, עכשיו אנחנו נלמד איך לבדוק, לפתור את הבעיות האלה, ואני מבקש להתרכז בגלל שזה יהיה מעניין. אז תסתכלו. עכשיו, אני בדף הבא מעתיק את המשוואה, ועכשיו הדרך שאנחנו נעשה פה, דרך הזה נקרא הפרדת משתנים, ובעצם הדרך הזה הוא בנוי על, על עיקרון כזה, אנחנו מחפשים לא פתרון כללי, פתרון כללי למשוואה הזאת אי אפשר למצוא, כן? אולי אפשר באיזשהו מוצב מסוים, אבל פתרון כללי, כללי כללי שהוא כלל כל האפשרויות, כל הפתרון של המשוואה הזאת, אין כזה דבר. עכשיו, אז באמת איך אפשר למצוא הפתרון שיקיים לנו תנאי התחלה? אז פה עושים כזה דבר, מחפשים פתרונות פרטיים, מחפשים פתרונות פרטיים בכמות אינסופית. כלומר, מייצרים אינסוף פתרונות פרטיים, ואחר כך מחברים אותם בצורה כזאת שזה יקיים לנו משוואה, יקיים לנו תנאי. אז המטרה שלי עכשיו יהיה למצוא אינסוף פתרונות, אינסוף פתרונות פרטיים מסודרים, מסודרים. זה בגדול המטרה עכשיו. אז אני מתחיל. קודם כל, אז איך אני אחפש פתרונות פרטי למשוואה הזאת? אז אני אקח פונקציה U, ובמקום פונקציה U אני אחפש, אחפש פונקציה בצורה של כפל של שתי פונקציות. בוא נקרא זה קצת יותר יפה. X גדול, פונקציה אחת, X גדול של X, פונקציה השנייה זה T גדול של T. אז עכשיו במקום פונקציה U שזה הרכב של X ו-T, אני מחפש פונקציה אחרת, פתרון בצורה של פונקציה אחרת, שזה פונקציה של X, פונקציה כלשהי שאני עוד לא יודע אותה, מוכפלת בפונקציה של T שגם אותה אני לא יודע. כן? אז זו צורה שאני מחפש עכשיו פתרון. פונקציה של X כפול פונקציה של T. עכשיו פונקציה של X אני קורא אותה X גדול, פונקציה של T אני קורא אותה T גדול. יופי. בסדר, כן? עכשיו, איך אני, אז אני מחפש פתרון בצורה כזאת, עכשיו כדי לעשות זה, אני צריך לקחת, כדי שזה יהיה פתרון, אני צריך לקחת פונקציה U, להוציא אותה לתוך המשוואה, ולהגיע לשוויון. כן, מה זה פתרון? פתרון שיעשה לנו פה שוויון, זה שווה לזה. אז אני עכשיו לוקח את הביטוי הזה, גוזר אותו, ומציב בתוך המשוואה. אז מה יהיה גזירה? הגזירה של U לפי T זה יהיה X של X, כפול T טאג של T, גזירה של U לפי X פעמיים זה יהיה X טאגיים של X, כפול T של T, ועכשיו אני מציב הכל בתוך המשוואה, ואני אקבל X של X, כפול T טאג של T, שווה ל-A בריבוע, X תגיים של X, כפול T של T. מי תג T, חזרנו ל-T, ומי X עברנו ל-X תגיים? לא הבנתי. לא, U תג של T, U תג של T. אני לוקח את הביטוי הזה וגזר אותו לפי T. עכשיו, X לא תלוי ב-T, אז יש לי פה סך הכל, כלפי T הביטוי הזה הוא קבוע, אז יהיה לנו לפונקציה של T, אני גוזר לפי T, אז מה יצא לי T טאג? זה הבנת? כן, כן, הבנתי גם את השני, תודה. מצוין. אז עכשיו אני הצבתי הכל בתוך המשוואה, השורה האחרונה זה מה שאני הצבתי בתוך המשוואה, ועכשיו אני עושה הפרדת משתנים. מה הפרדת משתנים? אני מעביר מה שתלוי ב-T לצד אחד, מה שתלוי ב-X לצד שני. אז יהיה לי כזה דבר, T טאג, כן, אני, סך הכל, כדי לעשות הפרדת משתנים, אני מחלק ב-X, סליחה, X כפול T, X כפול T. אז מה יצא לי פה? T טאג חלקי T שווה ל-X טאגיים חלקי X,
ויש לי עוד קבוע, הקבוע A בריבוע, הקבוע B בריבוע, את הכל אני יכול לשים בכל צד שאני רוצה, ותמיד טוב לשים אותה בצד של ה-T. אז אני עשיתי עכשיו הפרדת משתנים, כוונה, אני העברתי הכל מה שתלוי ב-T לצד אחד, הכל מה שתלוי ב-X לצד שני, ואז אני קיבלתי פה הפרדה, שתי פונקציות, שאחד תלוי ב-T, אחד תלוי ב-X. ואי בריבוע אני דווקא שם ליד ה-T, אחר כך אני אגיד לכם למה. בינתיים אני לא יכול להסביר לך למה דווקא ליד ה-T ולא ליד ה-X, זה קצת מורכב. יופי, כן? עכשיו, אני רוצה לשים פה, עוד פעם להזכיר מה אנחנו רוצים. אנחנו רוצים למצוא פונקציה X ופונקציה T, כזאת שהכפל הזה, שהוא יהיה פונקציה U, יקיים לנו משוואת קום. מה זה אומר? שאני אקח את ה-U הזה, כשזה X כפול T, יציב כאן, ויקבל שוויון. עכשיו, אחרי שאני הצבתי את ה-U בתוך המשוואה, אני הגעתי למצב כזה ש-T תג של T, T תג חלקי T, חלקי בריבוע, חייב להיות שווה ל-X תגיים חלקי X. עכשיו, המצב הזה הוא קצת מוזר, הביטוי הזה, כן? מה זה בדיוק נתן לנו? לא ברור, כן? מה זה נתן? מה אפשר להשיג? מה אפשר להשיג מפה? לא ברור. אבל בואו ננסה. יש בזה, פה צריך להשתמש הרבה במחשבות. אז תסתכלו. יש פה מצב מאוד מעניין. יש לנו פה מצד אחד, ה-T של T זה פונקציה שתלויה רק ב-T. כן? הביטוי הזה, מה שנמצא בצד שמאל, זה פונקציה שתלויה רק ב-T. הביטוי שנמצא בצד ימין, זה פונקציה שתלויה רק ב-E. אז יש לנו פה מצב מאוד מעניין, כן? בואו נחשוב עליו ביחד. הפונקציה שתלויה רק ב-T, שווה לפונקציה שתלויה רק ב-X. וזה נכון לכל ה-T ולכל ה-X. זה G של T שווה ל-H של X. זה נכון לכל T ולכל ה-X. כן? אני מבין שמצב בשבילכם, הזה בשבילכם משהו חדש. זה כמו שלהגיד ש-E בחזקת T שווה ל-X בריבוע. כן? E בחזקת T שווה ל-X בריבוע. מה אתם אומרים? כאשר T ו-X שייכים ל-R. הביטוי הזה שאני כתבתי, זה אמת או לא אמת? אי בחזקת T באמת שווה ל-X בריבוע כאשר T ו-X שייכים ל-R? מה אתם אומרים? ודאי שלא. ודאי שלא, בדיוק, ודאי שלא, מה? אחד, הנה, קח עם X שווה 1. כן, תיקח T שווה ל-1, X שווה ל-2, תקבל E שווה ל-4, אף פעם לא. בוודאי שלא, זה לא שווה. אז זה לא נכון. אז פונקציה שתלויה רק ב-T, שווה לפונקציה שזה רק ב-X, לקחנו פה דוגמה, ראינו שזה לא כל כך עובד, כן? אם אנחנו ניקח פונקציה אחרת, יהיה לנו באמת אותו תוצאה. זה גם לא יעבוד. תיקח פה במקום X בריבוע, לא יודע, X בשלישי, או מה שאתם תרצו, תיקח, זה לא יעבוד. פשוט לא יעבוד. אז אנחנו צריכים פה להגיע לאיזושהי מסקנה, להגיע לאיזושהי מסקנה, שאם יש לנו פונקציה שתלויה ב-T, והיא חייבת להיות שווה לפונקציה שתלויה רק ב-X, אז יש פה רק באמת אפשרות אחת, שהפונקציות האלה הן שוות ל-0. ל-0 זה מוגזם, מדי אפשר משהו יותר חופשי? A בריבוע. 1. שווה לקבוע, אלפא. קבוע, שווה לקבוע. נכון מאוד, שווה לקבוע. המצב היחיד שזה יכול להיות שהפונקציות האלה הן באמת לא תלויות לא ב-T ולא ב-X, הן שווים לקבוע. אחרת אם משהו תלוי גם ב-T או ב-X, אז עוד פעם, זה לא... אין כזה דבר שיש פונקציה אחת שצלה רק ב-T ושני רק ב-X והם שוות. רק במקרה שאחד קבוע ושני קבוע וזהו. זה המקרה היחיד. עכשיו, למה אני אומר קבוע כללי ולא כללי, קבוע ספציפי 1-2? בגלל שאני רוצה להגיע לאוסף של הפתרונות הכי מורחב שיש. עכשיו, בעצם פה אני עדיין צריך למצוא T ו-X כאלה שמקיימים לי את המשוואה הזאת, ואם אני אקח עכשיו קבוע ספציפי, אז אני בעצם מקביל את הקבוצה של T ו-X. עכשיו, אם אני אקח קבוע כלשהו, אז אני לא מקביל. בסדר. עכשיו אני דיברתי הרבה, אני רוצה לשמוע אם אתם הבנתם, אם יש לכם שאלות. הבנתם למה זה פונקציה חייבת להיות רק קבוע ולא משהו אחר? כן, הבנו. כולם?
כן, אלכסנדר, למה כללי שוב רק? למה קבוע כללי? למה לא קבוע ספציפי? למה לא אחד נגיד? כן. למה? בגלל שאם תקחי פה נגיד, פה אנחנו אומרים זה שווה ללמדה, כן? אם תקחי פה שווה לאחד, אז יהיה לך הרבה פחות אפשרויות לפונקציה X ולפונקציה T שיקיים לך את השוויון הזה. אוקיי. אנחנו רוצים כמה שיותר אפשרויות. ואם תקחי קבוע ספציפי, אז יהיה פחות. אוקיי. יופי, בסדר? אז עכשיו אנחנו ממשיכים, ותראו מה אנחנו מגיעים. אנחנו דווקא מגיעים למצב מאוד מעניין. אנחנו מגיעים למצב שאנחנו מקבלים פה שתי משוות. תיטה חלקי T שווה לקבוע, כאן תיטה חלקי T כפול A בריבוע שווה לקבוע, ואיקסטגיים חלקי. אז עכשיו בואו נקרא השלב הזה 3. המסך שלי קופץ. מעניין איזה, למה זה קורה? יופי. יופי, אז... אז אנחנו מגיעים לשלב השלישי, ואז יהיה לנו פה תיטא פחות, בוא נכתוב כך, פחות למדה כפול A בריבוע כפול T שווה ל-0. אני לקח משוואה ראשונה, תיטא חלקי בריבוע T שווה ללמדה, וכתב אותה בצורה כזאת. ו-X תגיים פחות למדה, X שווה ל-0. אז אני, כדי למצוא T ו-X, אני צריך לעשות שתי משוות. שתי משוות, פשוטות, ליניאריות, מסדר שני, אחד מסדר שני, אחד מסדר ראשון, אין בעיה לפתור אותם, כן? אין בעיה לפתור אותם, זה משוות די פשוטות. זה קשור לתרגיל הזה או שזה משהו חדש? לא, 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 זה עדיין אנחנו בתרגיל הזה. אז איך אתה יודע איפה לשים את הלמדה? למה? למדה זה קל. אתה מקבל X תגיים חלקי X שווה ללמדה, אז זה אומר ש-X תגיים שווה ללמדה X, או X תגיים פחות למדה X שווה ל-0. הבנתי. ואותו דבר פה בתי. אז כן, אז אנחנו צריכים עכשיו לסתור שתי משוואות האלה, שזה לא אמור להיות קשה. רק מה? אנחנו פה צריכים להיזכר, בשלב הזה אנחנו צריכים להיזכר על תנאי שפה. אני מזכיר לכם מה זה תנאי שפה שלנו. התנאי שפה זה היה לנו שתי תנאים, U, T, 0 שווה ל-0, U, T, L שווה ל-0. כן, זה תנאי שפה שהיה נתון לנו מההתחלה, ועכשיו, לפני שאני פותר שתי משוות האלה, אני רוצה להיזכר בתנאי הזה. בגלל שהתנאי הזה אני צריך להיקיים בסוף, אני צריך להיקיים את התנאי הזה בסוף, ואתם תראו שאני יכול כבר להיקיים את התנאי הזה בשלב שאני פותר את המשוות האלה. וזה מאוד מעכל. למה דווקא כאן ולא אחר כך? השאלה, בגלל שככה זה, לפי הניסיון, ככה זה עובד הכי בסדר, והכי יפה והכי קצר, כן? באמת יכול להיות שאפשר לפתור אותם בצורה כללי, ואחר כך לגשת לתנאים האלה, אבל הדרך הכי יעיל, אנחנו מחפשים דרכים הכי יעילים, הדרך הכי יעיל זה לפתור את המשוות האלה ביחד עם התנאי שפה. ביחד עם התנאי שפה. ועכשיו, אני רוצה קודם כל להפוך את התנאי שפה לפונקציה X ו-T. בגלל שהכל עכשיו אצלנו בפונקציה X ו-T, ותנאי שפה אני פשוט מהפך לפונקציה X ו-T. עכשיו תראו איך עושים את זה. U, T, 0. למה זה יהיה שווה? עכשיו, U, T, 0, אני, U שלנו זה X כפול T, אז U, T, 0 זה יהיה שווה ל-X של 0 כפול T של T, וזה אמור להיות שווה ל-0 בגלל התנאי הראשון, כן? U, T, 0 שווה ל-0, אז זה יהיה שווה ל-0. עכשיו אני שואל אתכם שאלה מאוד מעניינת. אתם חבר'ה מאוד חכמים, אני כל פעם פלג. אז השאלה היא כזאת, יש לי פה מתנה UT0, אני מקבל X של 0 כפול T של T שווה ל-0. אז פה יש לי שתי אפשרויות כדי לקיים את התנאי הזה. או אני אקח פונקציה T וישווה אותו לגמרי ל-0, או אני אקח X של 0 וישווה אותו ל-0. עכשיו, איזה אפשרות באמת לקחת ואיזה אפשרות נכון לעשות? אז מה אתם אומרים לי? X 0. את ה-T, ה-X של 0 יהיה לך 0 שווה 0. מה תעשה עם זה? בואו נחשוב אתכם ביחד. עכשיו, אם אני אקח
של t שווה ל-0. מה זה אומר מבחינתנו? זה אומר שהפונקציה t היא שווה לגמרי ל-0 לכל t קטן. אפשרות הזה הוא יתן לנו שאם t שווה ל-0, אז מה יהיה עם הפונקציה u שלנו? שווה ל-0. גם יהיה שווה ל-0. זה אומר שגם u יהיה חייב שווה ל-0. ו-u שווה ל-0 זה אפשרות לא טובה. למה u שווה ל-0 זה אפשרות לא טובה? בואו נראה קצת אחורה. ה-u שווה ל-0 לגמרי. לגמרי. נכון שזה יקיים לי את התנאי שפה בקלות מאוד. u שווה ל-0 שווה ל-0 גם בתנאי שפה האלה. אבל התנאי התקלה זה לא אישה לקיים, התנאי התקלה שלנו זה פונקציה מסוימת ואנחנו, יש לנו רק אפס. אז זה לא יעבוד, האפשרות הזאת זה אפשרות לא טובה בגלל שאיתה אישה לקיים תנאי התקלה. וזה נקרא דרך אגב פתרון טריוויאלי. אתם שמעתם על מילה טריוויאלי? כן. כן, זה פתרון טריוויאלי. פתרון טריוויאלי. אז האפשרות הזה לא טובה, למה? בגלל שהיא מאפסת לנו לגמרי כל הפתרון, ואין לנו למה לעשות איתו, כן? אפס זה סוף רק, כן, אפס זה לא יעזור לנו פה. אז חייבים לקחת אפשרות השנייה. X של אפס שווה ל-0. עכשיו תשימו לב, פה זה לא אפשרות זה לא אומר שכל ה-X חייב להיות ל-0. האפשרות הזאת היא נותנת לנו תנאי על נקודה 1, על נקודה 0, כן? ה-x של 0 שווה ל-0, זה אומר שאם לנו יש לנו ציר x, אז התנאי הזה, זה x גדול, גדול, כן? התנאי הזה אומר שרק בנקודה 1 אנחנו מבקשים מפונקציה להיות שווה ל-0. אבל מה עם שאר הנקודות? עם שאר הנקודות אנחנו לא מבקשים, רק בנקודה 1 אנחנו מבקשים. עכשיו, יש הרבה פונקציות שהן מתאפסות בנקודה 1, כן? יש ישר כזה, ישר כזה, יש פרבולה, יש, בקיצור יש הרבה פונקציות. אז התנאי הזה הוא לא תנאי כזה אלים, כמו שהיה לנו מקודם. התנאי הזה אנחנו באמת, זה האפשרות הנכונה להגיד שמהתנאי שפה הראשון אנחנו משיגים, הפכים אותו ל-T ו-X ומשיגים ש-X של 0 חייב להיות שווה ל-0. בסדר, עד כאן, כן? אתם, אני בטוח, מסכימים איתי. כן. כן, רק רגע, עכשיו בואו נעשה קצת יותר קטן הכל, שאני אוכל להמשיך. רק רגע. יופי. יופי. עכשיו, זה התנאי אחד. התנאי השני, בואו, ייתן לנו בערך אותו דבר. בואו נעשה אותו, UTL שווה ל-X של L כפול T של T וזה חייב להיות שווה ל-0. עכשיו פה גם יש שתי אפשרויות, או T או E. עכשיו פה גם כן T, אם אנחנו ניקח T של כל ה-T שווה ל-0, אז הוא מייחס לנו הכל. אז אפשרות הנורמלי השנייה, לקחת X של L שווה ל-0, שזה התנאי הזה מבקש יתאפס לנו x בעוד נקודה 1 בנקודה l. אז סך הכל, בואו נעשה את זה פה ציור, משתי תנאים האלה אני מקבל שתי תנאים על x. מקבל שתי תנאים על x. תנאי אחד שהוא מתאפס בנקודה 0, ותנאי שני, ה-x גדול מתאפס בנקודה l. אז עכשיו, אני מקבל שתי תנאים, ואני צריך, אני אתחיל מפתרון של משוואה השנייה, x תגעי מינוס למדה x שווה ל-0, ואני אחפש פתרונות כאלה שהם מתאפסים לי בשתי הנקודות. עכשיו אני אומר מראש, זה לא כזה דבר פשוט למצוא פתרון שהוא מתאפס בשתי נקודות. הפתרון שמתאפס בנקודה 1, אתם מכירים הרבה פונקציות כאלה, כן? פונקציה סינוס, לא סינוס, סליחה, גם סינוס מתאפס בנקודה, אבל יותר מאחד. אחר כך ישר, ישר, פרבולה, גיפרבולה, כל ה... הרבה פונקציות, ממש הרבה. עכשיו פונקציה שמתאפסת בשתי נקודות, אז זה כבר פחות פונקציות. קודם כל ישר, אי אפשר, והפרבולה, גם כן, לא כל הפרבולה מתאפסת בשתי נקודות. יש פרבולה שמעל ציריק, יש מתחת לציריק, יש שיושבות על ציריק. יש כאלה שגם כן מתאפסות באמת.
אבל בשתי נקודות. אבל בעצם זה כבר תנאי הרבה יותר חוזק. תנאי, איזה תנאי? x של l שווה ל-0 ו-x של 0 שווה ל-0. אז עכשיו, אני רוצה להסביר איפה אנחנו עוצרים. אנחנו עוצרים בפתרון של מערכת משוואות, ביחד עם השתי תנאים האלה. עכשיו, במערכת משוואות, כדי לקיים שתי תנאים האלה, אני מתחיל ממשוואה x תגיים מינוס למדה x שווה ל-0, ובמשוואה הזאת אני צריך לפתור עם השתי תנאים. ועכשיו, הבעיה הזאת צריך לפתור עם שתי תנאים, ופה, חוץ מזה, יש עוד למדה. הלמדה זה קבוע, ובדרך כלל כאשר אנחנו פתרנו משוואות, אנחנו פתרנו אותן בלי קבוע בפנים, כן? בדרך כלל המשוואה היה אצלנו מוגזרת, בלי קבועים היה של כל מספרים. עכשיו פה יש לנו קבוע, והקבוע הזאת זה לא שהקבוע שיהיה נתון לנו, זה לא קבוע שיהיה נתון, זה קבוע שהוא כלשהו. קבוע כלשהו שיצא לנו פה באמצע פתרון, והוא לא מוגדר, בכל המשוואה הוא לא יהיה מוגדר, הוא לא מוגדר. אז מה זה אומר אם הוא לא מוגדר? זה אומר שהקבוע הזאת אפשר לשנות. קבוע זה בעצם כל המספרים הממשיים. ואנחנו צריכים למצוא פתרון של המשוואה הזאת שמקיים את התנאים האלה בשביל כל הקבוע. בשביל כל קבוע. זה אומר שאנחנו לא רק צריכים לפתור את המשוואה, אנחנו צריכים לעשות מיון. מיון של הפתרונות. כלומר, לקבוע כזאת יהיה פתרון כזה, וקבוע אחרת יהיה פתרון כזה, וקבוע שלישי יהיה פתרון כזה, בקיצור לעשות מיון. אז עכשיו זה הופך קצת לבעיה יותר קשה. זה לא רק לפתור משוואה עם שתי תנאים התחלה, כן? לפתור משוואה עם שתי תנאים התחלה, או תנאי שתי תנאים שפה, זה בכלל לא בעיה. אתם עשיתם זה כבר 100 פעמים, אני בטוח. מי שעושה שורי בעיה. עכשיו, אבל לפתור משוואה עם הקבוע ולעשות מיון של פתרונות, זה עוד לא עשיתם. זה עוד לא עשיתם. אז הבעיה הזאת, הספציפי, שנקרא, שאומר, ששם צריך לפתור משוואה עם השתי תנאים, נקראת בעיית שטורם לאובי. שטורם לאובי, אני בטוח שאתם פתאום נבלים מהשם הזה. שטורם לאובי, כן? שטורם לאובי. בעיית שטורם לאובי, כן? זה כנראה היה אחד גרמני, אחד צרפתי, משהו כזה. אז הבעיה, עוד פעם, שטורם לאוביל, זה בעיה לפתור משוואה ביחד עם השתי תנאים ולעשות עוד מיון של פתרונות. עכשיו, אתם לא חייבים לזכור את השם הזה, שטורם לאוביל. לי גם לקח זמן כדי לזכור את השם הזה, מה שאתם צריכים כן לדעת זה לפתור את הבעיות האלה. לפתור בעיה שטורם לאוביל. אוקיי, עד כאן. יש לכם שאלות על כל מה שעשינו ועל כל מה שאני סיפרתי לכם? אלכסנדר, מה עם התנאי התחלה? עוד לא השתמשנו בו, נכון? השתמשנו התנאי התחלה, התנאי התחלה זה מה שנקרא דובדובן של הקצפת, כן? עוד לא הגענו לזה. אוקיי. אנחנו רק התחלנו את העוגה אחר כך. זה בסוף, בקיצור. אז בואו נעבור לדף הבא. יש חוץ מזה עוד שאלות? אז בואו נעבור לדף הבא, ואנחנו נתחיל לפתור לכם אתכם בעיות שטורם לאובי. שטורם. אבל לא סיימנו את התרגיל אלכסנדר, נכון? לא, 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 אני, כשאנחנו נסיים, אני אגיד לכם, סיימנו. אני ארגיש זה, ארגיש זה, כן. אתם מצפים לנקודה הזאת, מצפים לישועה. כן, אז בעיית שטורם לאובי, x תגיים מינוס למדה x שווה ל-0, x0 שווה ל-0, xl שווה ל-0. כן, זה הבעיה שאתם מביאים, לפתור משוואה ביחד עם התנאים האלה, ולמיין את הפתרונות. עכשיו, מה אתם אומרים? אז רגע, בואו נתחיל, אנחנו נעשה מיון ככה, אתם אף פעם לא עשיתם מיונים כאלה, אז אני בוודאי, יהיה ראשון שעשה את המיון בשבילכם, כן. אז קודם כל, אנחנו נחלק למדה פה לשלושה אפשרויות. האפשרות הראשונה, בואו נקרא אותה אפשרות A, למדה גדולה מ-0. האפשרות הראשונה, למדה גדולה מ-0. וכאשר למדה גדולה מ-0, אנחנו פותרים משוואה הזאת, איזה משוואה זה? זה משוואה ליניארית, הומוגנית, מסדר שני, אותה פותרים בעזרת
משוואה אופיינית. עכשיו, משוואה אופיינית פה זה k בריבוע מינוס למדה, k, מינוס למדה בלי k, סליחה, מינוס למדה, שווה ל-0. עכשיו, מה k פה יהיה שווה? k יהיה שווה, למדה פה מספר חיובי, אנחנו ברשור שלמדה זה מספר חיובי, אז k יהיה שווה פלוס מינוס שורש למדה. אז מה היו פתרונות? מה היו פתרונות? x שווה c1 e בחזקת שורש למדה x פלוס c2 e בחזקת מינוס שורש למדה x שורש למדה x. אז זה פתרון למקרה שהלמדה הוא חיובי. זה פתרון כללי של משוואה x גם מינוס למדה x במקרה שלמדה חיובי. עכשיו, עם פתרון הזה, אני צריך לקיים שתי תנאים האלה. שתי תנאים האלה. עכשיו, כדי, אנחנו עכשיו הולכים לקיים זה, אבל בואו נחשוב ביחד לפני שנקיים. תמיד טוב לדעת מה אנחנו מצפים לראות. אז... אקסנדר, למה זה x שווה ולא זה y שווה? כאילו זה x קטן ב-e בחזקת? כן. זה x קטן גם פה. אז בוא נחשוב ביחד אתכם. יש לנו איזשהו הרכב של שתי אקספוננטים, וההרכב הזה צריך להתאפס בשתי נקודות. מה אתם אומרים, זה אפשרי או לא? הרכב של שתי אקספוננטים שיתאפס לנו בשתי נקודות. עם C1 שווה C2. בוא נראה. זה 0. לא, אז זהו. אנחנו צריכים שזה יתאפס בשתי נקודות בשביל... לא בשביל כל X, אבל בשביל X שווה ל-0, בשביל X שווה ל-L זה אמור להתאפס. בוא נראה. בוא נראה, איך אנחנו נראה, אנחנו פשוט נציף ונראה אם אפשר למצוא כזה איק. אבל האמת, האמת זה קשה, אקספוננטיות, אתם מכירים איזה פונקציות זה, זה לא פונקציות מחזריות או פונקציות, זה פונקציה שאקספוננטה זה פונקציה שעולה, אם זה אקספוננטה מינוס זה פונקציה שיורדת, אז זה לא אמור להתאפס, אבל בוא נראה, בוא נבדוק. איק של אפס. x של 0, זה c1 כפול e בחזקת 0 פלוס c2 כפול e בחזקת 0 שווה ל-0. אז יש לנו פה c1 פלוס c2 שווה ל-0, זה מה שיצא לנו מתנאי ראשון, אז c1 שווה למינוס c2. בתנאי השני אנחנו מציבים l, אז זה c1 e בחזקת שורש למדה כפול l פלוס C2 E בחזקת מינוס שורש למדה כפול N, וגם זה חייב להיות שווה לאפס. אז עכשיו אני מציף מה שאני קיבלתי בתנאי הראשון, מציף בתוך התנאי השני, ומקבל מינוס C2 E בחזקת שורש למדה L פלוס, זה לא בחזקת פלוס, כן? יש טעם אי בחזקת שורש למדה L עם המינוס, כן? שווה ל-0. עכשיו מציץ יש טעם כגרם משותף ויצא לי פה כזה דבר, אי בחזקת עם המינוס שורש למדה L פלוס אי בחזקת מינוס שורש למדה L שווה ל-0. אז אחרי שאני הצפתי את התנאים האלה אני מגיע לכזה ביטוי והוא חייב להיות שווה ל-0. אז כמו שיודעים פה כפל של שתי דברים שווה לאפס, אז אנחנו או אחד שווה לאפס, או שני שווה לאפס, או שתיים שווים לאפס, אבל אנחנו צריכים לבדוק, למצוא פתרון שמקיים זה, אנחנו, בוא נחפש את הקבועים האלה, שהם אמורים לקיים לנו את השוויון הזה. אז בואו נחשוב אתכם ביחד. C2 שווה לאפס, אפשרות ראשונה, פשוטה, כן, C2 שווה לאפס. מה אתם אומרים, זה אפשרות טובה או לא? לא, כי אז כל פונקציית X שווה לאפס, ואז... יפה מאוד, תפסת נכון מאוד. אם C2 שווה ל-0, גם C1 שווה ל-0, ואז גם כל ה-X שווה ל-0.
אז גם כל ה-X שווה ל-0, ואני כבר אמרתי את ה... נתתי את השם לפתרון הזה, לא יודע, כן, בדיוק, אז כל ה-U שווה ל-0, וזה לא טוב, לא טוב. זה פתרון טריוויאלי, כמו שאתם אומרים. אז האפשרות הזה לא טובה. האפשרות הזה לא נותן לנו משהו טוב. C2 שווה ל-0, לא טוב. עכשיו בוא נסתכל על, בוא נסתכל על האפשרות השנייה. האפשרות השנייה זה אומר ש-E בחזקת שורש למדה L, חייב להיות שווה ל-E בחזקת מינוס שורש למדה L. ואז הלמדה שלך חייבת להיות 0. או, הגברת כבר אומרת לי. קודם כל, L זה נתון. L נתון, L לא נתנים, זה אורך של החוץ שיהיה נתון לנו. אז L לא, לא משחקים עם L. מה שאפשר לשחק זה עם למדה. גם גברת כבר אומרת לי, תשמע, למדה, האפשרות היחידה שזה יהיה שווה לזה, זה שלמדה יהיה שווה ל-0. למה באמת זה האפשרות היחידה, בגלל שאתם עושים למדה שתי צדדים, ואז מקבלים שלמדה L חייבת להיות שווה למינוס למדה L, שורש למדה L חייב להיות שווה למינוס, שורש למדה L, L מצטמצם, ואז זה יכול לקרות רק כאשר למדה שווה ל-0. זה לא טוב לנו, הפתרון הזה. מה אתה אומר? שזה לא טוב הפתרון הזה, כי זה לא בתחום. או, יפה מאוד, כל הכבוד. אתה אומר לי, תשמע, למדה שווה ל-0, זה סותר הנחה שלנו. ההנחה שלנו זה למדה חיובי. ולמדה שווה ל-0, זה לא נכנס ללמדה חיובי. אז האפשרות הזה לא טובה. האפשרות הזה לא טובה, וזה אומר, בשביל למדה שווה ל-0, יש לנו אפשרות יחידה, y זה פתרון טריוויאלי. כן, האפשרות היחידה כאשר למדה שווה ל-0, זה u, סליחה, u שווה לפתרון טריוויאלי. אקסנדר, אפשר שוב, למה למדה שווה 0 לא טוב? בגלל שזה סותר להנחה. אתה שמת לב, בהתחלה אנחנו פתחנו מסלול למדה חיובי. הבנתי, סבבה. וזה לא נכנס לזה, זה מסלול. אז למדה טריוויאלי, סליחה, היו טריוויאלי, זה מה שלנו יצא מכל האפשרות הזאת. מכל האפשרות הזאת יצא לנו מה טריוויאלי. זה אומר לי אבל היו טריוויאלי? היו טריוויאלי זה אומר שזה לא מרוויחים, לא מקבלים מאפשרות הזאת שום פתרון שיכול לעזור לנו. אנחנו מחפשים פה פתרונות פרטים למשוואה, כן? עכשיו, כאשר למדה גדול מ-0, אין לנו פתרונות כאלה. אוקיי. כן, טריוויאלי זה אומר שהוא לא עוזר לנו. יופי, אז עכשיו בואו נמשיך. יש לנו עוד כמה אפשרויות. מה זה? האפשרות השנייה, אפשרות ב, ב, אפשרות ב, זה למדה שווה ל-0. עכשיו בואו נלך לאפשרות למדה שווה ל-0. עכשיו אני עוד פעם, אני חוזר למשוואה הזאת. זה בעיה שאתם מביאים. עכשיו למדה שווה ל-0, אני נותן לי x תגיים שווה ל-0. ועוד פעם, מתנה התחלה, אותו דבר שיהיה שם. עכשיו, x תגיים שווה ל-0, זה משוואה שאנחנו צריכים לפתור אותה עכשיו. מי יודע לפתור משוואה הזאת? זה משוואה טריוויאלית, אבל בכל מקרה, רציתי לבדוק. k שווה לפלוס, כאילו k שווה ל-0. אה? k שווה, k בריבוע שווה ל-0, כן? אתה אומר, בוא נעשה משוואה אפיונית, למה לא? אז יש שורש, שורש 1 כפול. שורש 0 כפול, שורש 0 כפול, ואתם מבינים, זאת משוואה אופיינית, זה משוואה אופיינית של x גם שווה ל-0, כן? ואז זה x שווה ל-c1, ועוד x שווה ל-c2x. אז x יהיה שווה ל-c1, c2x, איך שנוח לכם, לא משנה, c1 ו-c2x זה בסדר גם. כן? זה באמת הפתרון. דרך אגב, אפשר להגיע בדרך אחרת, לעשות פשוט פעמיים אינטגרל של x גיים, וגם הייתם מגיעים לכזה דבר. אין הבדל, כן? אם עושים אינטגרל פעמיים, של x וגם יקבלים x שווה ל-c1 פלוס c2.
אז זה פתרון של משוואה, ועכשיו איתו אני צריך לקיים תנאי התחלה. אז בואו ננסה לקיים תנאי התחלה. X של 0 יהיה שווה ל-C1, וזה שווה, תנאי ראשון שווה ל-0. טוב. ה-C1 נפלה לנו כבר פה. עכשיו, X של L שווה ל-C2 כפול L, שווה ל-0. L אי אפשר לגעת בו. ואז מה נשאר לנו לעשות? להגיד ש-C2 שווה ל-0. ועוד פעם אותו מצב, U שווה, X שווה, סליחה, X שווה ל-0, זאת אומרת ש-U שווה ל-0, שאנחנו קוראים אותו פתרון 3VALI. גם האפשרות ב' נתנת לנו פתרון טריוויאלי. טוב, אין מה לעשות, צריך להמשיך. בסדר, כן? הבנתם שבאפשרות על A ו-B, אפשרות A ו-B, נתנו לה רק פתרונות טריוויאלי. אז עכשיו אפשרות אחרונה, הזדמנות אחרונה, הזדמנות C, למדה שלילי. אפשר לצלם את הלוח הקודם? כן, בוודאי. כן, צלמתם? אני פותח לכם annotations, רק רגע, לקרוא לי יותר ללבוא. אני יודע שאתם אוהבים לצייר. אוי, מה אני עשיתי? זה וידאו... מה הוא רוצה? רגע, enable annotation, טוב, אתם יכולים לשמור בצורה מסודרת. יופי, עכשיו אני עובר לדף הבא, ואני צריך לכתוב משוואה בשביל למדה שלילי. עכשיו, הלמדה שלילי אני קורא מינוס דלתא בריבוע. למה אני עושה כזה דבר? בשביל לא לזכור כל הפעם שהלמדה שלי היא שלילי ולא חיובי, לא להתאבך עם זה, אני אקרא אותה מינוס דלתא בריבוע. עכשיו, מינוס דלתא בריבוע זה מספר שהוא שלילי. הוא יכול להיות שווה לאפס, אבל אם הוא לא שווה לאפס הוא שלילי, הוא לא חיובי. ועכשיו המשוואה שאני צריך לפתור במקרה כזה יראה x אגם פלוס דלתא בריבוע x שווה לאפס. והתנאי, עוד פעם אני מעתיק כאן כדי שיהיה לו מול עינינו, x של 0 שווה ל-0 ו-x של L שווה ל-0. אז עכשיו, האפשרות האחרונה בבעיית שטורם להוביל, אני צריך ליצור משוואה הזאת עם תנאי הזה, ולהגיע לפתרון לא טריוויאלי, כן? אנחנו בינתיים קיבלנו הכל טריוויאלי. ואני אגיד לכם אמת, במצבים כאלה, בבעיות של שטורם להוביל, תמיד אנחנו נגיע למצבים לא טריוויאליים. ופה אמור להיות מצב כבר לא טריוויאלי. אנחנו, מה שנקרא, לקחנו אותו בסיבוב. לא יברח מאיתנו. אתה יכול להסביר למה עוד פעם הגדרת את המינוס דלתא? בגלל שלמדה שלילי, אני לא רוצה כל פעם לזכור שהלמדה שלילי. אני אקרא אותו מינוס דלתא בריבוע, ואוטומטי, בכל הכישובים כבר יהיה שלילי. בגלל שמינוס דלתא בריבוע זה מספר שלילי. למה רשמת אותו בפלוס, במשוואה השלישית? בגלל שהיה שם מינוס למדה, אז אם יהיה לי מינוס למדה, אם אני אציב מינוס דלתא בריבוע, אז יהיה לי פלוס דלתא בריבוע. כן? אני התחלתי ממשוואה, x תגאי מינוס למדה x. כן, כאשר במקום למדה אני אציב מינוס דלתא בריבוע, אז יהיה לי פלוס דלתא בריבוע x. בסדר. אז בואו נתחיל, בואו נחפש פתרון לא טריוויאלי פה. עכשיו תשימו לב, פה זה כבר יותר מעניין. בואו נחפש פתרון חדש של משוואה הזאת. k בריבוע פלוס דלתא בריבוע שווה ל-0, אז k שווה פלוס מינוס i דלתא. i דלתא זה מצב שה-x יהיה שווה c1 סינוס דלתא x פלוס c2 קוסינוס דלתא x. אז זה פתרון כללי. ברור איך הגעתי לפתרון כללי? כן. כן. עכשיו תשימו לב, פה יש לנו יותר תקווה. למה יש לנו פה יותר תקווה? הפונקציות שקיבלנו מקודם, בואו נסתכל עליהן, זה היה סכום של אקספוננטות, וגם הפונקציה במקרה ב, b, במקרה b, זה היה ישר, כן? זה כל מיני ישרים. עכשיו, מה היו מבקשים מפונקציות האלה? לעבור דרך שתי נקודות,
כמונה, לא סתם שתי נקודות. נקודות כאשר צריכים להתאפס בשתי נקודות. עכשיו, לבקש מיסר שהוא יתאפס בשתי נקודות, אז זה יסר שהוא אפס. עכשיו, לבקש גם מאקספוננציות שיתאפס בשתי נקודות, אז אתם ראיתם, זה גם פה יצא לנו אפס. עכשיו, פה, מפונקציות האלה, לבקש שהם יתאפסו בשתי נקודות, זה כבר לא כזה מופקע, כן? הסינוס וקוסינוס, זה פונקציות שמחזריות, שהן מתאפסות בהרבה נקודות, לא רק בשתי נקודות, באינסוף נקודות. אז יחפש פונקציות כאלה שיתפסו, אז זה בסדר גמור, זה אמור לעבוד. רק בוא נבדוק באמת בפועל איך זה קורה. עכשיו, תנאי ראשון. תנאי ראשון x של 0 שווה ל-0, אני מציף x של 0 שווה ל-t1 כפול סינוס 0. עכשיו, סינוס 0 זה 0, פלוס t2 כפול קוסינוס 0. קוסינוס 0 זה 1, וזה שווה ל-0. טוב, במצב כזה יצא לנו ש-C2 חייב להיות שווה ל-0. C2 חייב להיות שווה ל-0, אז יופי, אין לנו C2. אנחנו נשארים רק עם, עם C1. עכשיו, תנאי השני, EXL שווה C1 סינוס דלתא L, במקום x יצרנו l, c2 שווה ל-0, וזה חייב להיות שווה ל-0. אז בואו נראה פה, בואו נראה כאן, מה אפשר לעשות. אם c1 שווה ל-0 זה פתרון טריוויאלי, ואם סינוס, הסינוס 0 זה לא פתרון. כן, אז עוד פעם, אומרים לי כבר, c1 שווה ל-0, נותן פתרון טריוויאלי, אז זה אפשרות לא טובה. עכשיו, סינוס דלתא l, מה עם סינוס דלתא L? זה יכול להתאפס באמת. בואו נראה אתכם ציור של סינוס, כן? הציור של סינוס זה כזה דבר. ואנחנו עוד לומדים מבית ספר שהסינוס מתאפס בנקודה 0, פאי, 2 פאי, 3 פאי. בקיצור, סינוס מתאפס, בנקודה שנקרא אותו n כפול פאי, כאשר n TV, כן? N כפול פאי כאשר N TV זה נקודות איפה שסינוס מתאפס, ב-N פאי. אז מה זה אומר? אז זה אומר שאם אנחנו ניקח דלתא כפול L ונשווה את זה ל-N פאי, כלומר שהארגומנט של הסינוס יהיה שווה ל-N כפול פאי, הסינוס יתאפס וזה יקיים לנו את השוויון. אז אני צריך שדלתא L שווה ל-N פאי. אז דלתא חייב להיות שווה ל-N כפול פאי חלקי L. L זה אורך של החוט, כן? אז כאשר ניקח דלתא כזה, הסינוס שלנו יתאפס ואנחנו לא נשאר עם פתרון טריוויאלי, אנחנו נקבל פתרון לא טריוויאלי. עכשיו, דבר חשוב להדגיש פה שה-N זה מספר טבעי. זה לא הדלתא היחידה שהסינוס יתאפס שם. זה בעצם אין סוף דלתות, אנחנו קיבלנו פה אין סוף דלתות איפה שהסינוס יתאפס. ועכשיו איך יראה פתרון שאנחנו מחכים לו כבר הרבה זמן? הפתרון לא טריוויאלי, זה יהיה C1 כפול סינוס דלתא, שזה N פאי חלקי L כפול X, אני חזר לכאן, כן, לפתרון של המשוואה, מציב הכל מה שאני מצאתי. אז אני מציב פה C2 שווה ל-0 ודלתא שווה ל-N פאי חלקי L, ואז הפתרון לא טריוויאלי שלא מתאפס זה C1 כפול סינוס N פאי חלקי L כפול X. X הוא בתוך הארגומנט. X זה בתוך הארגומנט, נכון מאוד. אתה צריך להחזיר ללמדה או שלא חייב? מה את אומרת? אתה צריך להחזיר ללמדה, או שאפשר להשאיר את זה בדלתא? אחר כך אנחנו צריכים למדה, אני אראה לכם בשביל מה אנחנו צריכים למדה, אז באמת למדה במקרה כזה יהיה שווה למינוס דלתא בריבוע, שזה שווה למינוס n פאי חלקי l בריבוע. כן, בואו נכתוב אותו, כן, אנחנו גם צריכים אותו. אז אנחנו קיבלנו פתרון לא טריוויאלי, בעצם מה שקיבלנו זה פתרון של משוואה,
לא טריוויאלי, שמקיים לנו תנאי התחלה. עכשיו, הפתרון הזה הוא לא תופס לכל המשוואה, הוא תופס רק ממקרים כאשר למדה שווה לביטוי הזה. אז לא לכל הלמדה יש לנו פתרון הזה, ממש לא. הפתרון הזה תופס רק בשביל למדה ספציפית. בסדר, כן? אלכסנדר? כן. אם במידה ולא החלפנו את הלמדה במינוס אלפא הזה, מההתחלה, מההתחלה, אז מה היה קורה? לא היינו מקבלים משהו עם I, לא? היית גם מקבל. אם היית לא כתס למדה של מינוס אלפא בריבוע, היית מגיע למשוואה K תגעי, K בריבוע מינוס למדה שווה לאפס. אתה פה היית צריך לקחת בחשבון שהלמדה הוא שלילי גם כן, ושזה, המינוס הזה, זה בעצם ועוד למדה שלי, זה יהיה פלוס, ואז גם ש... היית צריך להגיע לכזה מצב, K שווה לפלוס מינוס I שורש מינוס למדה. אז תשים לב שזה לא כל כך נוח לכתוב בצורה כזאת, וגם לזכור כל פעם שלמדה הוא שלי, בגלל זה אני אעשה כזה דבר. אז בגלל זה אני מכניס מינוס דלתא בריבוע. שלא יהיה לנו בלבולים פה עם ה... תודה. יופי. אז עכשיו תסתכלו. אנחנו, אני רוצה להסביר לכם איפה אנחנו נמצאים על המפה של הפתרון. אנחנו עדיין לא סיימנו פתרון של משוואה הזאת. אנחנו נמצאים על המפה על השלב שאנחנו, בואו נחזור אחורה. אנחנו היינו במערכת משוואות, והיה פה שתי משוואות, אחד משוואה ל-T, אחד משוואה ל-X, ואנחנו רצים לפתור את המערכת הזאת, ופתרנו משוואה של ה-X, ביחד עם התנאים ההתחלה שעשינו פה, וגם עשינו מיון. אז סך הכל, אנחנו פה סיימנו לפתור משוואה של ה-X, סיימנו לפתור משוואה של ה-X, ביחד עם התנאי ההתחלה, ביחד עם המיון, אבל עשינו כל העבודה כמו שצריך, סיימנו לפתור. עכשיו צריך לפתור משוואה ראשונה. עכשיו משוואה ראשונה, פה לא צריך לעשות כל הפיתול הזה, כל הדרך הזאת. פה צריך רק להציב את הלמדה שקיבלנו ממשוואה השנייה, להציב את הלמדה הזאת, ולפתור אותה רגיל. לפתור אותה רגיל, כן? לא לעשות מיון, לא שום דבר אחר, פשוט לפתור אותה רגיל. אז אני עכשיו הולך לדף אחרון, כן? אז בוא נעשה ממש על הדף הזה, זה לא אמור להיות בעיה. יופי. אז אני חוזר, משוואה שלנו זה T תג מינוס למדה A בריבוע T שווה ל-0, זה משוואה הראשונה של מערכת, ועכשיו אני מתאים במקום למדה את הלמדה שמצאתי כאן, אז זה יהיה T תג פלוס A בריבוע, בואו נחשים ככה, הכל זה בתוך סוגריים, זה A N פאי חלקי L בריבוע כפול T שווה ל. אז זה המשוואה שצריך לפתור, בלי שום עכשיו הרפתקאות, ככה צריך לפתור. עכשיו, משוואה ליניארית מסדר ראשון, אפשר לעשות אותה גם כן לפתור אותה על ידי משוואה אופיינית. המשוואה האופיינית זה יהיה פשוט K פלוס A N פאי של K L בריבוע שווה ל-0. אז K יהיה שווה למינוס A N פאי של K L בריבוע. ואחר כך T יוצא לנו קבוע נקרא פה C3 כפול E בחזקה מינוס A N פאי חלקי L בריבוע כפול T, כן? עוד פעם, זה יצא לנו פה משוואה מסדר ראשון, אז יש רק K1, ה-K שווה לכל הביטוי הזה, אז פתרון יהיה שווה C כפול E בחזקת K הזה כפול T. וזה פתרון למשוואה ליניארית.
זה פתרון למשוואה ליניארית. יופי, אז עכשיו אנחנו כמעט סיימנו הכל. למה סיימנו כמעט הכל? אנחנו מצאנו את ה-X ומצאנו את ה-T, ועכשיו נשאר לנו למצוא את ה-U, שה-U זה כפל של X ו-T. עכשיו, למצוא U שזה כפל של X ו-T זה לא אמור להיות קשה, כן? רק להכפיל שתי דברים. אז זה יהיה שווה. ה-X שלנו זה C1 כפול C3, סינוס N פאי X חלקי L, כפול E בחזקת מינוס A N פאי חלקי L בריבוע T. אז זה כפל. זה כפל. אלכסנדר? כן. איך ידעת להתחיל אבל עם המשוואה יעני של ה-X'ים ולא T? זהו, ידעתי בגלל שזה מה שפיתחו בתוך המחקרים על המשוואות האלה. ככה זה יותר נוח, ככה מגיעים לפתרון. אם היית מתחיל מ-T ואחר כך ל-X, היית מסתבר. אז הרעיון להתחיל עם המשוואה יותר פשוטה, כאילו, זה הרעיון. כן, כן, זה... עוד פעם, פה פשוט דרך הזה צריך לזכור במצב הזה. הדרך הזה זה יותר טכני, אין פה גם, אין מאחרי זה, זה יותר עניין של טכניקה, כן? איך אתה יודע איך להגיע נגיד לרחוב, לא יודע, בן זכאי 8, אז אתה הולך שם, פנה לפיל כזה וזהו. אז פה זה הרעיון, אתה הולך, איך אתה תגיע לפתרון, אתה הולך לפי, אתה מתחיל ממשוואה שנייה ואחר כך המשוואה ראשונה. אתה מתחיל ממשוואה של ה-X ואחר כך פותר משוואה של ה-X. תודה. כן. אלכסנדר, אתה יכול לחזור על הדלטה L? דלטה L. מה זה דלטה L? דלטה L, כן. כן, מה עם זה? כן, למה זה שווה ל-N פאי? כן, בדיוק. בגלל שאני מגיע למצב, למשוואה C1 כפול סינוס דלטה L שווה ל-0, כן? אוקיי. אז מתי סינוס מתאפס? סינוס מתאפס בנקודות N פאי. אז אני משווה דלטה L ל-N כפול פאי, בגלל שבמקטב כזה סינוס מתאפס. אבל אם זה לא פונקציה של סינוס שאני יודע לתאר, אז איך אני כאילו יודע מתי מתאפסת? עוד פעם, הבעיות האלה אם יהיו אצלנו אותו דבר כולם. עכשיו, אנחנו לא נתעסק עם בעיה שטורם לוויל אחרת, חוץ מבעיה הזאת. אוקיי. באמת, אתה צודק. אתה צודק. יש מצבים שאתה מגיע, לא במסגרת הקורס הזה, אבל יש מצבים שאתה מגיע לפונקציה אחרת, לא סינוס. יש פונקציות מאוד מורכבות, כמו נגיד בהנדסה חשמל, מגיעים לפונקציה בסר. פונקציה בסר, כן? הפונקציה בסר, בכלל לא שמעתם על פונקציה כזאת, כן? מתי היא מתאפסת, זה עוד יותר בעיה. אז שמה צריך, זה נושא של המחקר, מתי הפונקציה מתאפסת, נכון מאוד, אבל פה במצב כזה אנחנו נתעסק כל הזמן מאותו בעיה שרואים לוויל, לא יהיה לנו פה בעיה אחרת, ממש רק אותו דבר. וזה סינוס מתאפס כל הזמן באותו נקודות. אז אפשר גם להיות כנוסחה? כאילו, תמיד זה יחוש שלי פשוט להציג את ה... נתונים שנתונים בשאלה, כאילו אל אורך של אל ודברים כאלה. זה, הפיתוח הזה יהיה כמעט אותו דבר, ותוצאה גם כן כמעט יהיה אותו דבר. נכון שיש שם הבדלים, הבדלים... כאילו, בראה יכול להיות הבדל. כן, A, זה הכל, לא יהיה הבדל גדול, A ו-L זה הכל הבדלים. זהו, זה מה, אני יכול להציב את זה פשוט בנוסחה הזאת, וזהו. אבל אנחנו רוצים... כאילו זה נוסחה שנתן לי את הכל. הבנת אותנו להיות יעילים. אני אגיד לכם... אוטומטיקאי הוא עצלן, זה מה שאני אמרת אותנו. כן, אני אגיד לכם. בדרך כלל כשהיו עושים מבחן בכתב, היו מבקשים לעשות כל הפיתוח הזה. עכשיו אתם שואלים במבחן בעל פה, אם אתה תשתמש בנוסחה הזאת, אתה בטח תגיע לפתרון נכון. טוב, זה... אני אגיע לפתרון נכון, כי לקחת הכל פה פרמטרי. נכון. נכון מאוד. נכון מאוד, מה אני אגיד לכאן? נכון מאוד, נכון מאוד. נכון מאוד.
יפה מאוד. מה אני אגיד לכם? לא, מחשבה שלכם מחשבה נכונה. אז עכשיו בכל מקרה, רגע, בכל מקרה אנחנו צריך עוד סלב אחד. אז תסתכלו, ה-U הזה שמצאנו, קודם כל אני רוצה לקרוא, את המקדם שלהם, במקום לקרוא C1 כפול C3, שקרא אותו A, בגלל שזה המקדם שלו מוגדר. ודבר שני, שאני רוצה שתשימו לב שהפתרון הזה הוא לא פתרון יחיד, זה הרבה פתרונות. למה זה הרבה פתרונות? בגלל שה-N פה זה מספר טבעי. אין מספר טבעי, וזה הרבה פתרונות. עכשיו, אנחנו רוצים להגיע לפתרון כמה שיותר רחב, כן? ואנחנו הגענו פה להרבה פתרונות. ובגלל שהמשוואה שלנו, אני מזכיר אותה עוד פעם, איך היא נראית, זה משוואה חום. המשוואה חום הזו היא משוואה ליניארית הומוגנית. כוונה שיש פה איברים רק תלויים ב-U, ואין פה איברים נוספים, וגם איברים בצורה ליניארית. אז בגלל זה אני יכול לקחת את ה... לקחת הרבה פתרונות ולהרכיב מכל הרבה פתרונות האלה פתרון אחד כללי כזה שהוא כולל כל הפתרונות האלה. כלומר, הפתרון שיהיה סכום של כל הפתרונות שאנחנו מצאנו. אז הפתרון שאנחנו מגיעים אליו בסוף זה יהיה סיגמה, זה סכום של n שרץ מאחד עד אינסוף, an, כן, כוונה אני לוקח את ה-A הזה עם האינדקס N, כוונה שלכל הפתרון הוא יהיה... למה לא רץ מ-0, ה-N? רק רגע, עכשיו תענה לי, אתה תחשוב בינתיים על השאלה שאתה שואל, שאלה נכונה. AN כפול סינוס N פי X חלקי L, כפול E בחזקה מינוס AN פי חלקי L בריבוע כפול T. אז אני לקחתי כל הפתרונות האלה, והוספתי אותם בתוך פתרון אחד כללי שהוא בעצם פתרון שכולל כל הפתרונות האלה וכל אחד הם קבוע שלו. כן, עכשיו היה שם מישהו ששאל אותי למה אני מריץ זה מ-1 ולא מ-0, אבל אין גם יכול להיות שווה ל-0. אז אני מצפה לתשובה לזה. למה 0 באמת לא כל כך מתאים פה? כי אז יהיה פתרון. ואת מה זה יהיה? אפס, הכל. אפס, כן, בדיוק. האפס פשוט זה יהיה משהו, לא יהיה פה שום דבר נוסף. האפס נשים בתוך סינוס אפס, זה אפס. סינוס של אפס שווה לאפס. אז בגלל זה אין טעם להתחיל זה מאפס, נתחיל זה מאחד. וזה פתרון כללי, אם אפשר לקרוא אותו ככה. באמת הוא לא פתרון כללי, אבל במצב כזה אני אקרא אותו פתרון כללי של משוואה שלנו. זה פתרון כללי של משוואה שלנו. אנדר. כן. תוכל רק לחזור, בבקשה, איך מצאת את ה-T? כאילו, דיברתי אותך שם, איך מצאת את ה-T רק? תראה, תסתכל, ה-T, משוואה של T זה משוואה ליניארית, מסדר ראשון, כן? כן. עכשיו, משוואה ליניארית מסדר ראשון, שני, שלישי, מסדר N אפשר לעשות על ידי משוואה אופיינית. משוואה אופיינית פה זה T tag, זה יהיה K, פלוס קבוע שווה ל-0. הבנתי אותך, סבבה. יופי. עכשיו בואו נעשה כזה דבר. אנחנו פה למדנו איך להגיע לפתרון כללי. הפתרון כללי הזה זה בעצם פתרון כללי של משוואה. הוא מקיים את המשוואה. מקיים תנאי שפה, אנחנו לקחנו בהתחלה, ומה שהוא לא מקיים בינתיים זה תנאי התחלה. תנאי התחלה הוא לא מקיים. אז תנאי התחלה הוא לא מקיים. השלב הבא זה יהיה לקיים תנאי התחלה עם הפתרון כללי. עכשיו אני לא רוצה להתחיל את זה, עכשיו יש לנו עוד 10 דקות עד 10:30, אני רוצה לעשות זה אחרי ההפסקה, למרות שזה לא משהו ארוך, אבל בכל מקרה אני רוצה לעשות זה אחרי ההפסקה. אז עכשיו אנחנו יוצאים להפסקה וחזרים ל-10:50 וממשיכים, כן. למי שיש שאלות, אני נמצא עדיין כאן. אלכסנדר? כן. אתה יכול רק לחזור למה אתה מכניס את הפתרון הכללי לטור? אני רוצה להגיע לפתרון מה שנקרא כמה שיותר כללי, ואם יש לי הרבה פתרונות
אז בגלל שזה משוואה ליניארית הומוגנית, אז מהרבה פתרונות אני יכול לעשות סכום של כל הפתרונות האלה עם כל אחד עם קבוע שלו, וככה אני מגיע לפתרון יותר מורחב, פתרון כללי. אלכסנדר, אתה יכול לפתור שם משהו בבית שהיה? מ-Week 8? שנייה, עכשיו אני חייב לצאת, אולי... אז אחרי בסוף השני? אחרי שיעור השני, בסדר? אני עכשיו כן צריך הפסקה. תודה רבה. כן. אז אחורה, כן. כן, זהו, פה, תודה. אני גם יוצא להפסקה.
כן, אנחנו ממשיכים. יופי, אז אנחנו עצרנו, אנחנו הגענו לפתרון, סוג של פתרון כללי. אתם שומעים אותי? כן, שומעים, כן. יופי. אז עכשיו אני רוצה לעשות כזה דבר. אנחנו למדנו איך להגיע לפתרון כללי. עכשיו, מה שאנחנו צריכים לדעת גם איך לקיים תנאי התחלה, איך לקיים תנאי התחלה עם פתרון כללי. אז בואו נדבר עכשיו על שאלה ספציפית, בואו ניקח עכשיו דוגמה ספציפית, ועם הדוגמה הזאת אנחנו ננסה לקיים תנאי התחלה. אתם תראו שזה דבר לא קשה, אז בואו ניקח דוגמה ספציפית. אז בואו ניקח u, t, tag שווה ל-4 u, tag, m, x, y. התנאי התחלה u, 0, x שווה ל-stay sinus 3, x plus 4, sinus, x. ותנאי סופה ניקח u, t, 0 שווה ל-0. ו-u, t, pi, במקום l ניקח pi, שווה ל-0. ועכשיו אנחנו צריכים לפתור משוואה הזאת ספציפית. משוואה עם התנאי הזה ספציפית. עכשיו, אני לא רוצה לפתח עוד פעם כל התנאי התחלה, כל הפתרון כזה שעשינו עד עכשיו. אני אשתמש בזה שפיתחנו, ובעזרתו אני אפתור את התנאי התחלה הזה. את התנאי התחלה, כן? אז בואו נעשה. u, אני מעתיק מה שקיבלנו מקודם. אני מזכיר לכם מה קיבלנו מקודם. מקודם אנחנו קיבלנו פתרון למשוואה שנראית ככה. עם התנאי שפה, כזה. אז פתרון לזה היה לנו u, ששווה, סיגמה n מ-1 עד אינסוף, an כפול e בחזקת, איך זה כתבנו? סיגמה סינוס כפול סינוס. n פאי x חלקי l כפול e בחזקת מינוס n פאי x a n פאי בלי x a n פאי חלקי l כפול t. כן, זה מה שקיבלנו מקודם. עכשיו, בסינוס, אם הפתרון... מה את אומרת? בסינוס תחליף את ה-X, לא? או שזה שם כן היה? בסינוס X, כן. זה X? אוקיי. זה X, כן. עסקה של E גם יש בריבוע. כל הסוגריים בריבוע. כל הזה בריבוע, נכון מאוד. כן. יופי. אז עכשיו אני, עם הפתרון הזה אני אקיים תנאי התחלה הזה ספציפי. אז קודם כל, הנוסחה הזאת זה פתרון כללי בשביל A ו-L כללים. עכשיו, אצלנו A שווה ל-2 ו-L שווה ל-Pi. כן? ברור. A זה 4, זה A בריבוע, כן? A בריבוע שווה ל-4, אז A שווה ל-2. למה לא מינוס 2? אה? למה לא מינוס 2? גם אופציה, לא? במקרה הזה זה לא, בכלל לא בעיה, למה? בגלל שבשאלה הזאת, במשוואות פעם זה לא בעיה, בגלל שפה הכל בריבוע. זה לא אז עם מינוס 2 זה גם יהיה אותו דבר. וה-L שווה ל-Pi בגלל שהנקודה איפה שאנחנו מגדירים תנאי שפה השני זה Pi. זה אומר ש-L שלנו פה שווה ל-Pi. אז הנוסחה הזאת הגדולה, במקרה כזה יראה ככה, n מ-1 עד n סוף, an כפול סינוס nx, nx, נכון מאוד, כפול e בחזקה מינוס 2, n, 2n בריבוע t. יופי, הנוסחה הזאת יראה הרבה יותר יפה. אסין, למה אין שווה לפאי? זה נתון. זה נתון בתוך תנאי שפה, כאן. תסתכל. כאן יש לנו פה פאי,
כאשר הוא עומד במקום L, אז זה אומר ש-L שווה ל-Pi. יופי. אז עכשיו עם הפתרון הזה, עם הפתרון כללי הזה ספציפי, שהוא מתאים למקווים האלה, אני רוצה לקיים תנאי התחלה. ואתם תראו שזה פשוט מאוד. פשוט מאוד. אני לוקח את הפתרון הזה כללי, ומטיף 0 במקום, סליחה, 0 במקום T. 0 במקום T. אז מה יהיה לי פה? יהיה לי N מ-1 עד אין סוף. AN כפול סינוס NX, זה יישאר. ו-E בחזקת 0. E בחזקת 0 זה 1. אז כאשר אני מטיף 0 במקום T, E יהיה שווה ל-1, ואז יישאר לי רק AN כפול סינוס NX. מצד שני, זה שווה לשתי סינוס 3x פלוס 4 סינוס x. אז אני צריך להשוות מקדמים של סינוסים שעומדים מצד שמאל למקדמים של סינוסים שעומדים מצד ימין. אז יש לי פה מצד שמאל, שיהיה לנו יותר ברור, מצד שמאל עומד לי כזה דבר, a1 כפול סינוס x, פלוס a2 כפול סינוס 2x, פלוס a3 כפול סינוס 3x, כן, אני משנה את ה-n, רק מריץ אותו מבין 1 לאינסוף, וכך אני מקבל סכום של כל הסינוסים, מצד שני הוא שווה לשתי סינוס 3x פלוס 4 סינוס x. אז מה אני עושה? אז אני עושה השוואת מקדמים, ומקבל ש-a1, שזה מקדם של סינוס x מצד שמאל, חייב להיות שווה ל-4, שזה מקדם של סינוס x מצד ימין. ו-a3, שזה מקדם של סינוס 3x מצד שמאל, צריך להיות שווה ל-2, שזה מקדם של סינוס x מצד ימין. והשאר an שווה ל-0, כאשר n לא שווה ל-1 ו-3. כוונה שהשאר המקדמים, פה הם לא נמצאים מצד ימין, כוונה שהם שווים ל-0, אז אני אומר שהשאר המקדמים כולם שווים ל-0. בסדר, כן? אלכסנדר, אפשר שוב על הקטע U של 0 ו-X הזה, איך עשית את זה? איך הגעת לזה שווה 2 סינוס 3 של X ועוד 4 סינוס X? זה יהיה נתון. התנאי הזה, זה נתון, תסתכל. הכל זה נתון, זה שזה שווה ל-2 סינוס 3X ו-4 סינוס X, זה הכל נתון. בסדר? אחר כך, כאשר אני משווה, עושה השוואת מקדמים, אז אני מגלה את המקדמים A. אלכסנדר? כן. אתה יכול עוד פעם להזכיר, כאילו בתוך הסוגריים של ה-U, של התנאי התחלה, אז ה-X זה שווה ל-T וה-0 שווה, כאילו אתה יכול להזכיר את הפישוט הזה שאתה עושה? רגע. כאילו, מה אומר ה-0 ומה אומר ה-X? ה-0 זה אומר שה-T שווה ל-0. אוקיי. וה-X אומר שה-X לא הגדרנו פה, X נשאר X. סבבה, תודה. ופה בשני אומר שה-X שווה ל-0 ו-T לא הגדרנו. האחרון זה X שווה ל-Pi ו-T לא הגדרנו. אוקיי. עכשיו תראו, אז אנחנו הגענו לכל המקדמים, כן? סך הכל אנחנו הצלחנו למצוא כל המקדמים, מאוד בקלות. ומה שנשאר לנו זה לקחת את המקדמים שקיבלנו ולהציב אותם בפתרון כללי. הנה הפתרון כללי שלנו, זה הסיגמה הזאת. ואני עכשיו מציב שם את המקדמים שקיבלתי. עכשיו, סך הכל אני קיבלתי שכמעט כולם שווים ל-0, חוץ מ-2, ל-1 ו-3, כן? אז מכל הסיגמה הזאת שהיה לנו בתוך פתרון כללי, ישאר לי רק שתי איברים שהם שונים מ-0. השאר איברים הם שווים ל-0, אז הם פשוט 0. אז U יהיה שווה. A1 שווה ל-4, אז יהיה 4 כפול סינוס X. סינוס X, בגלל ש-A1 זה אומר שה-N שווה ל-1. אז יהיה פה סינוס X כפול E בחזקה מינוס 2
כפול 1, זה 2 בריבוע, זה מינוס 4, T, זה, איבר הזה, זה תוצאה של A1, פלוס A3, שזה 2, כפול סינוס 3X, כפול E בחזקה, מינוס 6 בריבוע T. אז עוד פעם, אני מציב את המקדמים האלה בתוך פתרון כללי. אז יצא לי שאני מציב A1, A1 כאן, אז זה אומר ש-N שווה ל-1, זה יהיה A1 זה 4 כפול סינוס X כפול E בחזקה מינוס 2 בריבוע T, בגלל ש-N שווה ל-1, ו-A3 זה אומר ש-N שווה ל-3, זה יהיה פה. A3 זה 2 כפול סינוס 2X כפול E בחזקת מינוס 2 כפול 3, זה מינוס, מינוס 6 בריבוע T. וזה פתרון שמקיים לנו גם משוואה וגם תנאי התחלה. זה פתרון שמקיים גם משוואה וגם תנאי התחלה. זה תשובה סופית. אלכסנדר? כן. האקספוננטה היא בתוך הסינוס או לא? לא, לא, זה... בכפל. כן, אוקיי, זה בסדר. X הוא בתוך הסינוס. אוקיי. ופה 3 X. אז עכשיו, זה הפתרון. זה הפתרון, שמתם לב שזה לקיים פה תנאי התחלה בכלל לא בעיה. כן. רגע, אז בתרגיל כזה ישר אני לוקח את הטור הכללי או שאני צריך לפתח את הכל? כן, אני צריך לחשוב על זה, עכשיו אתם מלאתם שאלה מאוד יפה. כי פה ישר נתת כאילו, כבר הגענו כאילו לתשובה הסופית בתכלס, רק להציף קצת. כן, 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 כן. אז אני אחשוב ביחד עם השאר המרצים שיש לנו בקורס הזה. ובאמת צריך פה, צריך לחשוב, אני במצב כזה בוודאי שאתם תקחו את הנוסחה ותציבו שם את המספרים ותגיעו לתוצאה, כן? אני מניח שיכול להיות שאלה להגיד בסוף מה יהיה פתרון בנקודה ספציפית, נגיד בנקודה x שווה 2, t שווה 3, נניח, כן? אז אתם תצטרכו לקחת נוסחה הזאת, להציב שם x שווה 2, t שווה 3, ואז לחשב. ועכשיו שאלה אם אפשר לעשות איכשהו שאתם תצטרכו להגלות את הנוסחה הזאת. טוב, אני עכשיו לא יודע, אני אגיד... מה, זו שאלה של 50% אם צריך לפתח. אה? בשעה לא נספיק לעשות את זה. בדרך כלל היו נותנים... לא, לפתח את הנוסחה הזאת זה צריך 20-25 דקות. אז כן. אמרת 5 שאלות בשעה. יש 5 שאלות, זמן נשאר. כן, נכון. טוב, בסדר, אז אני צריך לחשוב איך אפשר לחלק את השאלה הזאת כדי ש... אם תצליח, בואו נעשה בשיעור הבא, אני אגיד לכם יותר מדויק, השבוע אני אנסה. תודה רבה. אפשר לראות את הניקוד, זה גם אופציה. אלכסנדר, יהיה ניקוד? מה זה ניקוד? מה צריך ללמוד? הכל. הכל. זה ניקוד הכי טוב, כן. מבחן לדוגמה, משהו? כן, נעשה בזה השם. אתם מכירים איזה, יש כזה בדיחה, לא יודע איזה סרט היה. שהגיעה כזאת בחורה למרצה ואומרת לו, תשמע, אני מוכנה לעשות הכל כדי לקבל ציון טוב. אז הוא אומר לה, מה את עושה ביום שישי בערב? והיא אומרת, שום דבר, שום דבר לא עושה. אז את צריכה ללמוד ביום הזה. כן. אז תלמידי בזמן הזה. אז מה הניקוד פה? ללמוד הכל. אתם בטח חושבים שזה לא כזה מצחיק מה שאני אומר, אבל בסדר. כן, אתם תעברו את המבחן הזה, גם לכם יהיה מצחיק. יופי. אז עכשיו בואו נעשה עוד... עוד דוגמה ל... אתם יודעים, ברגע שאתם, אני חושב שהפתרון פרטי אתם הבנתם טוב, כן? פתרון פרטי הבנתם טוב, ופיתוח
בגלל שזה ספק אם אנחנו צריכים אותו או לא צריכים אותו, אז בגלל זה אני גם לא רוצה להיכנס לזה עוד פעם. אז מה שאני אעשה עכשיו, אני כבר אתחיל משוואה הבאה. בגלל שהמשוואה הזאת אני חושב, אתם לא צריכים עוד דוגמאות לפתרון פרטי, כן? אתם רוצים עוד דוגמה לפתרון פרטי. זה נראה לי קל מדי בשביל לעשות כמה דוגמאות. כן? אחד, אפשר עוד אחד. אה? עוד אחד, תעשה לנו עוד אחד. שקיע בנו. בסדר. עוד דוגמה. בסדר גמר. יופי, אז בואו נעשה עוד דוגמה. אלכסנדר? כן. אתה עושה דוגמה עכשיו למה? למצוא את הפתרון הכללי או הפרטי? פרטי, פרטי. אז יש לנו משוואה. אחר כך. את רואה פוריה, אתם לא למדתם? לא. טוב, בסדר. לא למדנו. כן, כן, אני יודע. אז דוגמה למה אתה עושה עכשיו? לפתרון פרטי. כן, בתנאי שפה. כן. אנחנו תמיד נקבל את המבנה הזה, כאילו u t tan שווה למה a בריבוע כפול u x tan. כן. אם זה משוואה, כן, גם יהיה כתוב לכם איזה משוואה. משוואת חום, כן. תמיד תקבלו משוואה. לא יהיה מאוד משהו. לא. לא, לא יהיה. לא יהיה. לא יהיה, לא יהיה. ככה. כן, ככה. אז עכשיו אני לוקח עוד פעם פתרון כללי שהיה לנו פה. אני מעתיק אותו עוד פעם. סיגמה n מ-1 עד n סוף. a, n, סינוס. n פאי x חלקי l כפול e בחזקה מינוס a n פאי חלקי l בריבוע כפול t. ועכשיו בואו נשים לב מה קורה לנו בשאלה הזאת. בשאלה הזאת a קטנה שווה ל-9 ו-l שווה ל... למה שווה l? שווה 3, לא? a שווה 3, לא? סליחה, a שווה 3, נכון, ו-l שווה ל-1. נכון מאוד. נכון מאוד. אתה יכול להסביר למה? לא כל כך הבנתי. למה A שווה 3, אתה מבין? A שווה 3, לא. לא, אני לא... מה נתונים? מה... למה A שווה 3? תסתכל, כל מה שפתרנו, הפתרון הכללי הזה שקיבלנו, אז הנה הוא, דרך אגב, כן? ואותו פתחנו... שנייה, איפה ההתחלה שלנו? אותו פיתחנו, איפה ההתחלה? הנה, אותו פיתחנו בשביל משוואה A בריבוע, כאשר פה עומד A בריבוע, וכאשר בתנאי השני עומד L. אתה שם לב, מפה אנחנו פיתחנו פתרון כללי. בשביל משוואה שבפנים יש A בריבוע, בתוך תנאי שפה יש L. עכשיו, כאשר יש משוואה של y tag שווה ל-9, u tag עם x, y tag של t, כן? אז אתה מבין ש-A בריבוע זה 9, ו-A זה 3. עכשיו מספיק לקחת רק פיור 3, לא צריך מי. הבנתי אותך. כל המשוואות חום הם אותו דבר? כן, וגם התנאי השני, אם יש לך אחד, אתה מבין שאין שווה לאחד. כל משוואות חום הם אותו דבר, כן. בגלל זה יש לנו רק 3 משוואות. משוואת חום, משוואת גלים, שהיא אחרת, ומשוואת לפלס היא גם אחרת. משוואה שונה ממשוואות האלה. יופי, אז עכשיו אנחנו הגענו ל-A שווה 3 ו-L שווה ל-1, אז U יהיה שווה ל-סיגמה סינסוף A-N סינוס N-X E בחזקה מינוס 3 N ויבוע T. כן, זה אני לקחתי פתרון כללי והתקנתי אותו לפי הקבועים שיצא לנו כאן. למה הפאי לא בתמונה? הפאי איפה נעלם? סליחה, אוי אוי אוי, נכון, אתה צודק, אני לא עשיתי טוב. כל הכבוד לך.
אז בגלל ש-L שווה ל-1, L שווה ל-1, אז יהיה לנו N פי X, ופה 3 N פי. יופי, הפי לא יסתמסם, כמו שאתה אמרת. אז עכשיו אני אעשה השוואת מקדמים, אני אומר ש-U 0X שווה ל-Sigma N מ-1 עד אין סוף, AN כפול סינוס n פי x כפול e בחזקה 0 שזה 1 וזה מצד שני שווה ל 3 סינוס פי x פלוס 4 סינוס 4 פי x מינוס סינוס 5 פי x. ועכשיו אנחנו עושים השוואת מקדמים. אז שמתם לב שהתנאי התחלה הוא בדיוק... אני לא יודע למה E. לא שומע, מה? ה-E. לאן הוא הלך? לאן הלך ה-E, כן. זה מה שאני גם רוצה לשאול אותך, מה לאן הלך ה-E? תשים לב, יש לנו פה 0 במקום T. 0 במקום T. זה אומר שבמקום T אני מציב 0. אם אני מציב 0 במקום T, אז E בחזקת 0 שווה ל-1. אז זה לאן שהוא הולך. הוא הולך. בגלל שהחזקה שלו שווה ל-0, אז הוא יצטמצם. הבנת? כן, תודה. כן, אז יופי. אז עכשיו עושים השוואת מקדמים, אז תשימו לב, פה בהתאם היה בתנאי התחלה מופיע פאי בתוך ארגומנט, ובגלל זה גם מסתדר לנו פה עכשיו השוואת מקדמים. אז אם A1 יהיה שווה לשאול, A1 יהיה שווה ל-3, A4 יהיה שווה ל-4, ו-A5 יהיה שווה ל-מינוס 1. בסדר, מסכימים איתי? איך מצאת את ה-A? לפי המקדמים פשוט? כן, לפי המקדמים, בדיוק. השוויתי את המקדמים. בסדר? או צריך להסביר נוסף? בסדר. מה זה אומר שאתה עושה את הקו הזה שזה לא שווה ל-1, 4, 5? למה אני עושה זה? עכשיו אני אומר ש-N שווה ל-0, רק לא בשביל כל ה-N זה שווה ל-0, זה שווה ל-0 חוץ מהמקרים 1, 4 ו-5. אתה מבין? כן, תודה. אז יצא לי בסוף, מה יצא לי בסוף? ש-A, T, X שווה. אז אני מציב 1, 4 ו-5 את ה-A עם האלה ספציפיים, והשאר A הם שווים ל-0. אז יצא לי, A1 זה יהיה 3, אני מציב זה כאן. מציב זה כאן, כן, אני מציב כאן. יהיה 3 כפול סינוס 1, פי X, זה סינוס פי X. כפול e בחזקה מינוס 3 פאי בריבוע כפול t. זה איבר הראשון. איבר הבא זה a4. זה פלוס 4 כפול סינוס 4 פאי x כפול e בחזקה מינוס 3 כפול 4 זה 12 פאי בריבוע t. זה איבר A4, אחר כך מינוס, זה איבר A5, זה שווה סינוס 1, ו-A5 שווה למינוס 1, זה מינוס סינוס, 5 פי X כפול E בחזקה מינוס 3 כפול 5 זה 15, פי בריבוע T, וזה תשובה סופית, פתרון פרטי. בסדר. יש שאלות? אין שאלות. או יש שאלות. מה אתם אומרים? חבר'ה, אתם פה? אלכסנדר, למה עשית N לא שווה ל-1 ו-4 ו-5? כאילו, מאיפה זה נובע? אני אומר ש...
פה A1 שווה 3, A4 שווה 4, A5 שווה למינוס 1. עכשיו, שער A, שאני קורא אותם AN, שווה ל-0, אבל מתי חוץ, לכל N חוץ מהמקרים האלה, 1, 4 ו-5, למה? בגלל שבמקרים האלה זה מוגדר, מוגדר משהו אחר. הבנת? הבנתי, כן, תודה. יופי, יש עוד שאלות? אין. אז עכשיו, בסדר, אז עשינו דוגמה, אני חושב שפה הכל ברור והכל בסדר. עכשיו, בואו נתחיל משוואה הבאה, משוואת גלים. לפחות נתחיל, בשיעור הבא בטח נמשיך, אבל היום נתחיל. נתחיל ככה קליל, קל, לא, לא קשה, משוואת גלים. רגע, בואו נקרוא זה יפה. זה הנושא האחרון שלנו? לא, אחר כך יש עוד משוואת חום. אבל, משוואת סליחה, משוואת לפלט. אבל זה הכל, עכשיו כל הנושאים הם מאוד דומים פה בהמשך. משוואת גלים, זה משוואה שבצורה שלה קצת דמה למשוואת חום. יש פה פשוט ההבדל, זה נגזרת השנייה לפי ה-T. ועכשיו התנאי, המשוואה הזאת היא תמיד יהיה לנו עם תנאי התחלה. התנאי התחלה, פה זה יהיה עכשיו שתי תנאים. U of x שווה ל-fx, ו-u tag לפי t של fx שווה ל-g. זה התנאי התחלה. וגם יהיה תנאי סופה. אפס, רגע שווה לאפס. רגע, בלי נגזרת, בלי נגזרת. אל. שווה ל. אז זה משוואת גלים עם התנאים שאנחנו נפתור אותה. בצורה כזאת אנחנו נפתור אותה. עכשיו, מבחינה פיזי, מה זה המשוואה הזאת מתאר? כן? כמו שהיה לנו במשוואת חום, היה לנו הבנה מה זה אומר, אז גם במשוואת גלים אפשר להגיע להבנה מה היא מתאר. אז עכשיו בואו נעשה כזה, בואו נעשה פה ציר X, ציר U, ועכשיו עוד פעם, יש לנו פה עוד פעם אותו קרדינטות, יש לנו X זה קרדינטה, ה-T U שווה ל-UX, TX, כן? ה-T זה זמן, T זה זמן, וה-U זה בעצם סטייה של המיתר. המשוואת גלים, משוואת גלים, היא מתארת, המשוואה בצורה כזאת, מתארת מיתר, כן? מיתר של הגיטרה. מיתר של הגיטרה. U זה מיתר אמרת? U זה יהיה מיתר, כן, זה יהיה מיתר. מיתר של הגיטרה. עכשיו, בעצם התנאים האלה, בואו נסתכל קודם על תנאי שפה. התנאי שפה אומר שבנקודה 0 ובנקודה L, ה-U זה יהיה שתייה של הגיטרה, כן? בואו נגיד ככה. רגע. מה זה שתייה של הגיטרה? זה יהיה מיתר. שתייה של המיתר, כן? ה-U זה בעצם מיתר, הקרדינטות של מיתר, הגובה, גובה של מיתר. ועכשיו, התנאי שפה יתאר לנו שבנקודה 0 ובנקודה L, המיתר יהיה תמיד שווה ל-0, הגובה של מיתר יהיה שווה ל-0. זה אומר שהמיתר בנקודות האלה יהיה פשוט קשור. קשור. זה בעצם מיתר קשור בנקודה 0 ובנקודה L. זה ההתחלה של הגיטרה הזאת. עכשיו, התנאי התחלה, ראשון, הוא נותן מצב התחלתי של המיתר, כן? מה היה, איך המיתר נראה בזמן אפס. והתנאי השני, הוא מתאר לנו את ההתקדמות של המיתר בזמן הזה, כן? הכוונה שאתם יודעים ש...
יכול להיות מצב שבהתחלה המיתר, חוץ מזה שהיה מצב שלו, גם היה נתון כיוון לאן הוא זז ברגע הזו ספציפית. אז התנאי השני הוא נותן לנו בעצם לכאן, לאן זזים נקודות בהתחלה. עכשיו, מה נותן פתרון של משוואה? פתרון של משוואה נותן לנו התנהגות של המיתר בהמשך של הזמן. מה קורה עם המיתר, אם זה יזוז קדימה, בוודאי זה יזוז קדימה, אחורה, קדימה, למעלה, למטה, למעלה, למטה, כל הזמן, אם אין פה עוד כוחות נוספים, אבל פה במקרה הזה אנחנו לא מדברים על כוחות נוספים, אין פה כוח משיכה, אין פה כוח חיתוך, אין פה שום כוחות אחרות, אז המיתר הזה יזוז למעלה, למטה, והפתרון של משוואה ייתן לנו מה יקרה בכל נקודה עם קרדינטה של מיתר, איך היא תזוז למעלה למטה לכל הזמן, בסדר? זה מה שהמשוואה הזאת מתארת, עוד פעם זה דבר מאוד נפוץ בשימושים, נגיד כשבנים בניינים או כשבנים קשרים, אתם שמעתם, אני סיפרתי לכם על הסיפור, היה כזה דבר, מילניום ברידג' בלונדון, לא? הוא נשבר בגלל הרוח. לא, זהו, הוא לא נשבר בגלל הרוח. הוא נכנס לתדר של עצמו, לא? כן, בגלל שהיו אנשים הולכים עליו, ואז היו מייצרים שם גלים, ואז הם היו כולם הולכים באותו קצב, בגלל שהם היו מסונכרנים בסוף. הם היו... אתם יודעים מה זה סינכרניזציה? הם היו הולכים כמו חיילים אחר כך. בגלל שאם אחד מרגיש את השני, אז הוא מתחיל להיות מסונכרן איתו, ואז כל החבר'ה שהיו יוצאים לגשר הזה, הם היו הולכים כמו חיילים, כי יכול להיות כולם ככה דרכים באותו שנייה. ואז הגשר הזה כמעט נשבר מזה. אז מה היה קרה? שם היו מתפזרים גלים בגשר הזה, בגלל זה זה הכל היה קרה. זה לא גם, לא רק זה, כל הבניינים האלה בנים, או כל הפסי רכבות שעושים, הכל שם בסוף יש גלים, והגלים האלה מייצרים כל מיני תופעות, וצריך להשגיח על כל דבר הזה שלא יהיה עסיק, או שיעבוד כמו שצריך, או בבניין שהוא לא יהיה מדי אקוסטי, שהכל יהיה שם אטום, ולא כל אחד ישמע את מה ששכן שלו מדבר. אז בקיצור, זה הכל קשור לגלים. אז עכשיו אנחנו צריכים לדעת איך לפתור את המשוואה הזאת, ועכשיו, האמת שאנחנו, הדרך פתרון של המשוואה הזאת, כמו הדרך הפתרון של המשוואה הקודמת, של משוואת חום, ובגלל זה אני רוצה להתחיל את זה היום, בגלל שאתם כבר שמעתם פעם אחת הסבר הזה, אז פעם שנייה לשמוע את ההסבר הזה, יהיה הרבה יותר קל. אז אני רוצה עוד פעם להתחיל לפתור את המשוואה, יוטה גיים, TT, שווה ל-A בריבוע, יוטה גיים, XX, ואני רוצה לעשות עוד פעם תהליך הזה שעשיתי בבוקר, לעשות כל הבעיה הזאת ביחד עם פתרון של בעיה שטורם יוביל ולהגיע לפתרון כללי אם אני אספיק, אם לא אספיק נספיק אחרי אתם תראו שאנחנו נספיק נעשה את זה יותר מהר אז מתחילים, U שווה X של X כפול T של T מציב זה בתוך המשוואה יצא לכל, קודם כל אני גוזר מה רשום שם בסוגריים, ב-X? X, כן. זה T, כן. נציב זה בתוך המשוואה, מקבל X, T, תגיים, שווה ל-A בריבוע X, תגיים, T. עשה הפרדת משתנים. כן, אז עכשיו מגיע לאותו תוצאה שהיה לנו מקודם, רק במקום T-Tag יש לנו פה T-Tagם, זה הכל הבדל שיש לנו בחישוב. עכשיו אמרנו, זה פונקציה של T שווה לפונקציה של X, זה יכול להיות רק במקרה אחד, כאשר זה שווה ל... מקדם קבוע. מקבוע, יפה. וקבוע הזאת אנחנו קוראים למדה. דרך אגב, אתם יודעים למה קראו זה דווקא למדה ולא לא יודע משהו אחר? מה בדרך כלל אתם, שמתם לב, במה קוראים למדה? מתמטיקאים הם קוראים לאותו דבר, לא שם.
הלמדה זה היה ערך עצמי, אתם זוכרים כזה ביטוי? כן, בליניארית. כן, בדיוק, אז ערך עצמי. אז ערך עצמי, גם פה הלמדה זה ערך עצמי. פה יש, באלגברה אתם למדתם אופרטורים, אופרטורים בצורה של מטריצות, אז שם במטריצות חיפשתם ערך עצמי של מטריצה, של אופרטור, שנעצר על ידי מטריצה, אז פה אצלנו אופרטור הוא משהו אחר, אופרטור פה זה יניק זרות, זה משהו חדש, אני... עכשיו הלמדה זה ערך עצמי של אופרטור כזה. עכשיו, מי שמעוניין ללמוד זה יותר בעיון, זה צריך ללכת לתואר למתמטיקה, זה אנליזה פונקציונלית, ככה זה נקרא. טוב, יופי. אז זה שווה ללמדה. עכשיו מייצרים מערכת משוואות, שזה t תגה מינוס למדה a בריבוע t שווה ל-0, x תגה מינוס למדה x שווה ל-0. זה שלב שלישי. ועכשיו אני צריך לפתור שתי משוואות. למשוואה ל-t ומשוואה ל-x. עכשיו אני מתחיל ממשוואה ל-x, x תגה מינוס למדה x שווה ל-0, ואני מקבל ממשוואה הזו תנאי התחלה. התנאי התחלה, סליחה, תנאי סופה, אני משתמש בתנאי סופה. התנאי הסופה הראשון זה a0t שווה ל-0, מפה אני מקבל u0t שווה ל-x של 0 כפול t של t, וזה שווה ל-0, ואז מפה אני מחליט, כמו שהיה לנו מקודם, ש-t של t שווה ל-0 זה לא טוב בגלל שזה מאפס לנו כל הפונקציה, אז נשאר לנו אפשרות יחידה זה x של 0 שווה ל-0, ואחר כך תנאי שני, ult שווה ל-0, זה שווה סליחה, ult שווה ל-x של l כפול t של t שווה ל-0, אז מפה אני מגיע לזה ש-x של l שווה ל-0. אז אני מגיע לבעיה כזאת, x תגעה מינוס למדה x שווה ל-0. x של 0 שווה ל-0 ו-x של l שווה ל-0. כן. לא הבנתי, מה עשית? אתה יכול עוד שנייה לעשות? כן. אתה הבנת איך הגענו למשוואה 3 למערכת? כן, כן. אחר כך אני לוקח משוואה שנייה ואני מתחיל לפתור אותה, אבל לפני זה אני לוקח את התנאי סופה ומתנאים האלה אני מייצר תנאים ל-x. התנאי הראשון, u0t שווה ל-0, זה יהיה שווה ל-x של 0 כפול t של t שווה ל-0. ומפה אני מציג ש-x של 0 חייב להיות שווה ל-0. סגור, בסדר גמור. אותו דבר, התנאי השני, נותן x של 0 שווה ל-0. כן, כן, מה השאלה שם? כאילו במשוואה אחת, נכון? במשוואה הנתונה. ש-u שווה ל-x כפול t, אוקיי. כן, כן. אז עכשיו אנחנו צריכים לפתור את המשוואה עם התנאי התחלה וגם לפתור מינוס לפי למדות, קראנו זה שטורם לוביל, בעד שטורם לוביל, ופה צריך לעשות מינוס של למדות, למדה QV, למדה שווה ל-0 ולמדה שלילי. אז עכשיו אנחנו עשינו מינוס כבר היום יום אחד, ושתי מקרים האלה יצא לנו פתרון טריוויאלי, כן? טריוויאלי. עכשיו, בגלל אנדר, ש... אתה יכול לחזור לתנאי התחלה קודם שרשמת? אני לא מבין מאיפה הם הגיעו, רשמת משהו אחר בתנאי התחלה. תנאי שפה, תסתכל. אתה okay. בתנאי שפה. תנאי שפה. הנה תנאי שפה. כן, כן, שאני תנאי התחלה. אלכסנדר, התנאי שפה פה רשמת הפוך ממה שרשמת שם. שם רשמת ה-U של 0 פסיק T, משנה? כן, לא... הבנתי מה שמבלבל אתכם. כן, צריך להיות יותר עקבי. אין באמת הבדל לשים T ראשון או X ראשון. אז שם אני שמתי X ראשון. טוב, אז... אז אין הבדל באמת, אז פה אני שמתי T ראשון בגלל זה כתוב ככה. זה משתנה ממקום למקום, לא תמיד זוכרים מה היה הראשון, מה השני, אז בגלל זה, אם אתם שמים ש-T הראשון, אז ה-X הוא השני, אם אתם רואים ש-X הוא הראשון, אז T הוא השני, בסדר? זה רעיון, חשוב שזה תלוי גם ב-T וגם ב-X.
בסדר. בסדר. אז עכשיו אנחנו הגענו לפתרון של מיון של הלמדו, ואמרתי שהלמדו, למדה חיובי, למדה שווה לאפס, ייתן לנו פתרון טריוויאלי. זה עשינו היום, ואפשר לבדוק זה עוד פעם. אני פשוט לא רוצה לעשות זה עכשיו, בגלל שעשינו זה היום כבר. גם לא יודעת כמה זה רלוונטי, אבל למדה שלי נותנת פתרון לא טריוויאלי, ואותו אני כן רוצה לעשות עוד פעם. אלכסנדר, זה תמיד יהיה ככה? שלמדה גדול מאפס ושווה לאפס טריוויאלי? כן, בבעיה כזאת ספציפית, שאנחנו עושים זה כן ככה. עכשיו, יש בעיות אחרות של שטרום ביביז, ששם זה משתנה. אבל בבעיה שאנחנו כל הזמן נתעסק איתה, שם זה כל הזמן זה דבר. בסדר? כן, סבבה, תודה. אז עכשיו, מקרה אחרון, למדה שלילי, אנחנו ניקח למדה שווה למינוס דלתא בריבוע, ואז משוואה יראה לנו x תגיים פלוס דלתא בריבוע x שווה ל-0, ואז משוואה אופיינית k בריבוע פלוס דלתא בריבוע שווה ל-0, k שווה פלוס מינוס i דלתא, וה-x יהיה שווה c1 סינוס דלתא x, פלוס c2 קוסינוס דלתא x. אז עכשיו אני מקיים תנאים שלי, אז x0 שווה ל-0 ו-xl שווה ל-0, אז אלה, x0 שווה ל-c1 כפול 0, פלוס c2 כפול 1 שווה ל-0, אז c2 שווה ל-0. עכשיו, xl ינתן לי c1 כפול סינוס דלתא l שווה ל-0, אז מפה אני עוד פעם מסיק מסקנה שהסינוס שלי מתאפס, כן, ב-0, פאי, 2 פאי, 3 פאי, וכולי, בקיצור ב-n פאי, אז מזה אני צריך להגיד שדלתא L שווה ל-n פאי, ודלתא שווה ל-n פאי, שהוא k-l. וזה מה שייתן לי פתרון לא טריוויאלי. בואו נמשיך. אז פתרון לא טריוויאלי, לא טריוויאלי שלי, זה יהיה רגע, x שווה... רגע, כן. צילמתם? יופי. אז x יהיה שווה c1 סינוס דלתא n, כן? דלתא, סליחה, דלתא x, דלתא x. יהיה שווה ל-c1 סינוס n פאי x הוא kl, ולמדה שווה למינוס דלתא בריבוע, זה שווה למינוס n פאי הוא kl בריבוע. יופי. עד עכשיו הכל היה בדיוק אותו דבר כמו שבמשוואת פה. אין הבדל בכלל. עכשיו פה, איפה יהיה הבדל? ההבדל יהיה בפתרון של משוואה ל-t, משוואה הזאת, כן? המשוואה T היא פה ישונה, שם היה לנו משוואה T מסדר ראשון, היה נגזרת אחד, ופה יש לנו שתי נגזרות. אז בואו נעתיק פה משוואה של T, T תגיע מינוס A בריבוע למדה T שווה ל-0. למדה אני לוקח הזאת ספציפית, אז יהיה לי T תגיע פלוס N פאי, A N פאי, אוקיי, L בריבוע כפול T. זה אני במקום למדה הצפתי n פי חלקי אל בריבוע, וזה מה שיצא לי, שווה ל-0. וזה המשוואה. ועכשיו אני צריך לפתור אותה. לפתור אותה לא קשה בכלל. משוואה אופיינית פה יהיה k בריבוע פלוס a n פי חלקי אל בריבוע שווה ל-0. k יהיה שווה פלוס מינוס. פלוס מינוס i כפול a n פי חלקי a זה k, וכתוצאה מזה הפתרון כללי של המשוואה של t יהיה שווה c3 סינוס a n פי t חלקי l פלוס c4 קוסינוס
AN פאי T חלקי N. זה פתרון כללי של משוואה של T. שם היה לנו אי בחזקה, רק רגע, שם בחום היה לנו אי בחזקה בגלל שהיה לנו משוואה מסדר ראשון והיה שם שורש אחד לא מרוכב. עכשיו פה יש לנו פה משוואה מסדר שני לפי, ושורשים פה זה מספרים מרוכבים, בגלל זה יצא לנו פה סינוס וקוסינוס. בסדר, כן? מה השאלה? שוב פעם, למה יצא I פה ב-K? יכול להסביר שוב פעם למה יצא I ב-K? יצא, תסתכל, יש לנו K בריבוע פלוס הביטוי הזה בריבוע. נכון. כאשר תעביר אותו לצד השני זה K בריבוע שווה למינוס AN פאי חלקי L בריבוע. עכשיו מספר שלילי, כאשר אני לוקח שורש ממספר שלי יצא לי I. אתה צודק. תודה. יופי. אז מצאנו את ה-T. מצאנו את ה-T. ומצאנו את ה-X. X שלנו זה. ה-T שלנו זה. וזה הכל נכון בשביל N שייך למספרים TV, כן? זה X, זה T. עכשיו אנחנו אמרנו שה-U שלנו זה הכפל של X ו-T. זה שווה ל... בואו ניקח זה, C1 סינוס N פי X חלקי L כפול C3 סינוס AN פי T חלקי L פלוס C4 קוסינוס AN פי T חלקי L. כן, פה אני סוגר את הגרם. בואו נעשה את זה קצת יותר יפה. זה יכול בכלל יצא. עכשיו תסתכלו. הקבועים פה, יש פה הרבה קבועים מיותרים. עכשיו, C1 הזה, אני יכול להכניס בתוך C3, וגם יכול להכניס אותו בתוך C4, כן? אז אני יכול להגיד שזה, במקום לעשות פה הרבה קבועים, יכול לעשות זה סינוס N פי X חלקי L, כפול A סינוס A N פי T חלקי L, פלוס B כפול קוסינוס A N פי T חלקי L, כן? אני פשוט סידרתי פה קבועים, במקום C3 כפול C1 כתבתי A, במקום C4 כפול B, C1 כתבתי B, ככה זה נראה הרבה יותר יפה. וזה נכון, זה לא פתרון אחד, זה הרבה פתרונות. זה N שייך למכל המספרים טבעיים. ועכשיו הסכום של פתרונות האלה גם יהיה פתרון. וזה יהיה פתרון כללי. U שווה לסיגמה, N מ-1 עד N סוף, סינוס N פי X חלקי L, כפול. עכשיו כל אחד אני לוקח עם האינדקסים, עם הקבועים האחרים. אז אני אקח פה AN עם האינדקס. סינוס A N פי T חלקי L פלוס B N כפול קוסינוס A N פי T חלקי L וזה פתרון כללי. זה פתרון כללי. כן? זה פתרון כללי למשוואת גלים. זה פתרון כללי למשוואת גלים. יופי. עכשיו, איך עם הפתרון כללי הזה לקיים תנאי התחלה, אנחנו נדבר בשיעור הבא. בשיעור הבא נקיים תנאי התחלה, וגם בשיעור הבא נשתדל לגמור משוואת לפלס, ובשיעור האחרון נשאר לנו לחזרה, ובדיוק נחשוב, נדע כבר מה יהיה מבחן, איך מה יהיה תורה של מבחן, ואז נוכל גם להגדיר מה, לראות על מה לחזור יותר טוב. בסדר? כן, תודה, אלכסנדר. תודה. יש לכם שאלות, אם יש לכם שיעורי בית לעשות, אני עכשיו פה נמצא. כן. אלכסנדר? כן, אפשר שיעורי בית? אין שם סינוס, במחנה יש L או 2?
זה לא שתיים, זה אל. שתיים, זה אל. אל, זה אל, כל... זה אל, כן, זה הכל. אלכסנדר. כן, רגע, אתה יכול להגיד מה השיעורים? כן. אני אעשה שיעורי בית, רק תנו שלוש תנות, אני אענה, ואז אני אעשה שיעורי בית, בסדר? מהשיעורים, כן, בוא נראה מה שיעורים. סכים. רגע, מישהו עוד שעשה. רגע, תשע. פה זה שעה, רגע, זה מבולבל כף, קצת, כן. עשר. תראו, בגדול אתם יכולים לעשות גם עשר. וגם אחד עשר. יש פה, תסתכלו, הנה. הנה, הנה, יש פה בעיה, יש פה משהו שאתם לא יכולים לעשות, אני אגיד לכם. פה, יש כן, אז בעשר תעשו תרגיל מספר אחד. ומה אם ויק תשע נתת שם פעם שעברה רק את תרגיל מספר אחד? כן, ויק תשע לא לגעת, אז בעשר רק הראשון, ובאחד עשרה גם רק הראשון. אחד עשרה, סליחה, ראשון ורביעי, ראשון ורביעי. השאר תרגילים, לצערנו, אני לא יודע אם אנחנו נספיק באמת לעשות אותם. סבבה. אלכסנדר? כן. למה בדף נוסחאות אין את הטורים? מה פירוש? כאילו אין את הטור, אני יכולה לזכור את זה בעל פה? רגע, בואו נראה מה יש בדף נוסחאות. כן, הנה דף נוסחאות. הנה יש טורים, למה? יש פה, כתוב פה טור טרילור, קודם כל נתונה פה צורה. וואי, סליחה. אוקיי, לא שמתי לב, סליחה. טוב, אקסנר, אפשר שתהיה לנו שיעור בית? כן, בואו נעשה שיעור בית. וויק 8, בעזרה. וויק 8, בואו נפתח תור אחר, לא? כן, איזה שאלה? האחרונה. בוא תקריא לי אותה. כן, תקריא לי את השאלה, מה יש שם? x בריבוע כפול u tag x, כן? נכון, ועוד y בריבוע u tag y, מינוס xy. מינוס xy, סליחה. שווה ל... שווה ל-XY. שווה ל-XY. ו-U, T בריבוע. T בריבוע. שווה ל-T בשלישי. כן, יפה. אז בואו נעשה את זה. DX חלקי X בריבוע שווה ל-DY חלקי Y בריבוע. Y בריבוע. שווה ל-DU חלקי XY. XY, יפה. אז קודם כל... שמשוואה ראשונה זה dx חלקי x בריבוע שווה ל-dy חלקי y בריבוע, כן? עושים אינטגרל משתי צדדים, מקבלים מינוס 1 חלקי x שווה למינוס 1 חלקי y פלוס c. c שווה ל-1 חלקי x. אז 1 חלקי x שווה ל-1 חלקי y מינוס c, ואז x שווה ו-y חלקי 1 פחות yc, משהו כזה, כן? למה? ואני לא צריך כאילו לבודד את c? לאחר כך, כן. כן, 1 חלקי x מינוס 1 חלקי y שווה למינוס c. ככה אפשר, כן. בסדר, עכשיו אני צריך זה כדי לקדם את ה... את ה-du. כן,
כן, אז עכשיו מה יהיה לנו פה? dy חלקי y בריבוע שווה ל-du חלקי xy. עכשיו y מסתמצם, אז זה dy חלקי y שווה ל-du חלקי x. אז du חלקי x זה יהיה du חלקי y כפול 1 פחות yc. Okay. אז זה מסתמצם, אז יוצא לנו פה dy חלקי 1 פחות yc שווה ל-du. אז עושים אינטגרל עוד פעם. אז פה יהיה מינוס 1 חלקי ln של 1 פחות yc שווה ל-u פלוס c2. ואז מגדירים את ה-c. ועל קודם כל שכתוב C אז דרך טוב 1 חלקי X פחות 1 חלקי Y? כן, אז יצא לי פה, יצא לך, יצא פה קצת בלגן, אבל אין מה לעשות. אז בוא נגיד מינוס C שווה ל-XY, Y פחות X, אז מינוס 1 חלקי C שווה XY חלקי Y פחות X. אז יצא לי לנו כאן כזה דבר. x חלקי y, y פחות x, כפול ln של 1 פחות yc, כן? אז זה יהיה 1 ועוד y פחות x חלקי x. כפול y. זה ש... אה? כפול y. אוקיי, y תצמצם לנו כאן. אוקיי. שווה ל-u כפול c2, פלוס, סליחה, u פלוס c2. אז יהיה לנו פה x, y, y פחות x, פה יהיה לנו... כל הלן. לן, כן, פה גם אפשר קצת לצמצם, אז בוא נעשה את זה ככה. לא, אפשר לצמצם את ה-x ולצמצם עם ה-1, כן, ה-x הזה מצמצם עם ה-1, כן. נשאר לנו פה y חלקי x, סליחה, לן. לן של y חלקי x, פחות u שווה ל-c2, למה? אוקיי, כן. כן, ואז אפשר לעשות את השתי אינטגרלים. אז יהיה לנו x חלקי y, y פחות x, ln של y חלקי x, פחות u, שווה לפונקציה כלשהי של 1 חלקי x פחות 1 חלקי y. זה כאילו c1 מה ששמת בתוך ה-f? כן, בדיוק, מינוס C1, מינוס C1. אבל זה לא משנה, מינוס או פלוס, זה גם קבוע. אז עכשיו... T בריבוע כפול T בריבוע חלקי מינוס שני T, זה חלקי אפס? חלקי אפס, כן. אז איך אני עושה? אוקיי, T בריבוע פה מצמצם, כן. אז מה יצא לכאן? ה-t בריבוע זה למה x שווה ולמה y שווה? כן, בדיוק, כן. וה-u זה t בשלישית כאילו? כן. אוקיי. כן, אז פה צריך להכפיל הכל ביטוי הזה ב-y פחות x בגלל שזה מתאפס. אז יהיה לנו x כפול y כפול ln של y חלקי x מינוס y פחות x כפול u. אני מכפיל בזה בגלל שזה מתאפס בתנאי ההתחלה, אז אני, כדי שלא לחילוק באפס, אני מכפיל עליו, ושווה ל-y פחות x כפול f, של 1 חלקי x פחות 1 חלקי y. אבל אז יוצא לי 0 שווה, כאילו זה... יוצא 0 שווה ל-0, כן? אז זה ביטוי... אז זה אומר שזה פתרון, כן? אז זה בעצם... זה ביטוי אמת, כאילו, מה זה אפס שווה לאפס? כן, זה אומר שכל הפתרון הזה, כל הפתרון הזה מקיים את התנאי. אתה מבין? כל הפתרון מקיים את התנאי הזה. כאילו, אז הפתרון הכללי הוא גם הפתרון הפרטי? זה תנאי... לא הבנתי שזה שווה אפס שווה אפס, כי זה מינוס שווה. אבל אפס, הכל מתאפס. לא, אבל ב-x, x, x, y כפול ln, כל כזה. ה-ln של 1 זה אפס גם. אז זה תנאי התחלה כזה שכל הפתרונות מקיימים אותו.
אז כאילו, זאת היא התשובה הנכונה, כאילו, מה שהקפת, זה התשובה הנכונה שצריך להגיש, כאילו? כן, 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 כן. אז זה, כי בפתרון שאתה שמת בזה, זה כאילו משהו מוגזר. מה הפתרון ששמת בתשובות? בוא נראה, בוא נראה. כאילו, זה כן פלוס מנוס מה שיצא לך, אבל... זה כנראה איזשהו טעות. טוב שעשית את זה, יש פה טעות, בוודאי. יש שם טעות? כן, כן, פה יש... כן, פה זה... כן. אלכסנדר, אבל שוב, מה זה אומר לי, האפס שווה לאפס? זה נכון, שזה מקיים. שלא משנה מה תציב יצא לך תשובה לנכונה, כאילו אמת, ביטוי אמת, שהוא לא... אלכסנדר, אפשר שאלה כללית אחרת? כן. אתה יכול רגע לרשום תרגיל, תרגיל פשוט רגע, אינטגרל של 4x חלקי 2x בריבוע פחות 2. בריבוע פחות 2? כן. עכשיו, אם אני עושה את זה ישירות, אז זה פשוט לן של המכנה, נכון? כן. זה כאילו לן של 2x בריבוע פחות 2, נכון? כן, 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 כן. אם אני לפני שאני עושה את הלן, אני מצמצם את המוציא במכנה גורם משותף 2, אוקיי, ואז מצמצם, נשאר לי כאילו אינטגרל של 2x חלקי x בריבוע פחות 2. כן, זה לן של... לן של x בריבוע פחות 2. פחות 1, כן. פחות 1, סליחה. עכשיו, ההבדל בעצם זה יהיה לי בין ה-C של הראשון ל-C של השני, שם זה ההבדל? כן, פה יש C ופה יש C. פה יש C1 ופה C2. עכשיו, ה-C2 פה זה יכול להיות C1 פלוס... פלוס לנשטיין, כן? אוקיי, עכשיו, שיש בה, נגיד, בבחנים ודברים כאלה, יש תשובות סופיות, אז איך אני יודע מה לבחור, אתה מבין? כי אם אני עושה בשני הדברים האלה, זה נכון, פשוט ההבדל שלי הוא ב-C, אבל בתשובות הסופיות... כן, כן, אני חשבתי על זה, אנחנו לא ניתן לך... אנחנו ניתן גם עם התנאי התחלה, גם עם התנאי התחלה, שהוא יגדיר לך את ה-C בדיוק, כן? אז זה לא משנה אם אתה תגיע לפתרון כזה, אז אתה תגיע פה C1 שהוא יהיה אחר מ-C2, ואז אם יהיה לך התנאי התחלה, אז בעצם התוצאה יהיה אותו תוצאה, רק פה יש C1-1 ופה C2 אחר, אבל תוצאה פה יהיה אותו תוצאה. אז זהו, אז סבבה, כי פשוט בבוח האחרון שעשינו היה מקרה כזה בול, שזה סתם מסתבך לי בגלל הדבר הזה, אתה מבין? כי היה פשוט סופי. עוד פעם, הבוח הזה אני לא עשיתי, אבל אני הבנתי, כן, זה מה שאתה אומר זה טענה נכונה. אני מסכים לך, אנחנו נשלב שזה לא יקרה. סגור, אחלה. כן. אלכסנדר, אתה יכול להעלות רק את ההקלטה בסוף שיעור? אני אגיד לך, ההקלטות הן לא מוכנות מיד, הן מגיעות לקראת סוף היום, זה לקח למערכת הזאת להציע בהקלטה כמה שעות. הבנתי. אם אני לא שכח, אני מעלה זה מיד, אני מסתדל לעלות זה מיד, פשוט אז זה מגיע בלילה או משהו כזה, אני לא שכח. בסדר? כן, תודה. טוב, שיהיה לכם בהצלחה. בהצלחה לכולם. יום טוב.